טוב, אתם יודעים, קודם כל ערב טוב. יש עוד בנות או שזה כל המדרשייה כרגע? כמעט. מצטמצם, אה? טוב, ערב טוב לכולם. כפי שביקשתם, אנחנו נדבר על עניינים של פיתוח אישיות, דרך ארץ, דברים כאלו. כידוע, יש משפט מאוד מפורסם ששומעים אותו כל יום, זה דרך ארץ קדמה לתורה. מה הכוונה דרך ארץ קדמה לתורה? אז כולם מיד מבינים שיותר חשוב שתהיה אדם מנומס, בעל מידות, הגון, מאשר תהיה תלמיד חכם, יודע הרבה ספרים, מתנהג כמו בהמה. אף על פי שזה נכון מאוד, זה לא הכוונה של המשפט דרך ארץ קדמה לתורה. הכוונה של דרך ארץ קדמה לתורה זה שהעולם נברא לפני 5,769 שנים, והתורה ניתנה לפני 3,320 שנה. זאת אומרת, בערך 2,400 שנה אחרי בריאת העולם, רק אז התורה ניתנה. אם כן, אתה רואה שהעולם מתקיים 2,400 שנה ללא התורה של עם ישראל. נכון שהיו יחידי סגולה שהייתה להם כבר חלק מהתורה, כגון אדם הראשון, הבל, שם, עבר, אברהם אבינו, נוח. היו כמה דמויות בעולם עוד הרבה לפני התורה שכבר היה להם חלקים, לא את כל התורה, בלי הסיפור ההיסטורי של בני ישראל ומצרים. רק המצוות עצמם, חלק מהמצוות, בגלל שהרבה מהמצוות הם רק לעם ישראל, והם היו נחשבים בני נוח עוד לפני מתן תורה, אבל חלקים מהתורה היה להם. למשל, עניינים של צניעות, של עבודה זרה, עבר מן החי, רציחה, נפש, יציאת הנפש, דברים כאלו שזה חלק מהתורה, הם ידעו כבר. עניין של הקורבנות, איסורים של עבודה זרה וכו'. אז מה הכוונה דרך ארץ קדמה לתורה? שהעולם התקיים על ידי חוקה אנושית. מה פירוש? אנשים קבעו חוקים, עשו כבישים, היו צריכים דרכים, לא? מישהו עשה את הדרכים האלו, לא? עשו כל מיני חוקים מה מותר ומה אסור. למשל, אם היו חיים ביחד בני אדם, אז בחברה שבני אדם חיים, הם חייבים לעשות לעצמם חוקים. אפילו בשבטים הפראים שם בברזיל, באפריקה, אלה שאפילו לא שמעו על התורה, עשו לעצמם חוקים שם. יש מנהיג השבט, מילה שלו זה מילה, כן, יש שם כל מיני חוקים. חלק מהחוקים הם סתם טיפשיים, אבל עצם זה שהייתה מערכת חוקים, זה הכוונה דרך ארץ קדמה לתורה. תדע שהיה עולם לפני התורה, והיו חוקים לפני התורה. אף על פי כן, כשבאה התורה, כל מה שהיה הפך למשני והתורה הפכה לעיקרי. ומה הראיה? שאיך שהתורה ניתנה לעם ישראל, 70 שפות התורה תרגמה ל-70 שפות. 70 שפות, כבר תרגמו באותו דור את התורה ל-70 שפות. 70 אומות, 70 שפות. ולא רק שתורגמה, כל העולם רעש וגעש שהקבוצה הזאת, מה שנקרא העברים, קיבלו תורה מהר סיני. והרבה מהעמים התעניינו בתורה. עובדה שתרגמו את התורה לשפות שלהם. מה אכפת לך אם לאיזה עם יש דת? מה זה נוגע אליך שאתה צריך לתרגם את זה? אלא העולם ידע שזה לא עוד איזה קאט, אלא זה דבר שהעולם רעש וגעש. המדרש אומר שבזמן שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, ציפור לא ציצה, הערים לא זהו, נהרות, הכל קפה, כל העולם עמד בדום. כשהקדוש ברוך הוא פתח את הים ביציאת מצרים, בדיוק אתמול בפרשה קראנו את שירת הים, אז ישיר משה, הרי מה זה שירת הים? בני ישראל יצאו, השבת הזאת של פרשת בשלח, זה השבת הראשונה שבני ישראל שמרו בהיסטוריה. ורק שבת הבאה, שזה פרשת יתרו, קיבלו את התורה. יתרו זה פרשת מתן תורה. זאת אומרת, קודם כל שמרו את השבת, ורק השבת שאחרי קיבלו את התורה. השבת קדמה למתן תורה. כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא אמר, במגמרא כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, מתנה יקרה יש לי בבית גנזי, ברצוני לתיתה לישראל. אני רוצה לתת את המתנה הזאת לעם ישראל, לך ועוד ים. אז חז"ל אמרו שיש מתנה מיוחדת, צריכים להכין את הבן אדם כבר לזה. נכון שזה נחמד לקבל הפתעה, אבל לפעמים ההפתעה יכולה להיות יותר מדי גדולה. לך תכין אותם שיקבלו את התורה.
בכל אופן, ברגע שהתורה התקבלה, כל מערכת המשפט בעולם הושפעה מהתורה של עם ישראל. רואים? עשרת הדיברות, כל מדינה שאתה הולך היום, החוקה שלהם מבוססת על עשרת הדיברות. למשל, לפני מתן תורה, היו הרבה מקומות שבמערכת החוקים שלהם, החזק שלט בטבע. החזק. למשל, אני ראש השבט. ואני, יש לי עכשיו אישה שהיא הבת זוג שלי. ופתאום ראיתי שיש לזה מישהו אחר, בת זוג יותר יפה משלי. אז אני בא אליו ואומר לו, step aside, זוז הצידה, ולוקח את הבחורה, והיא לא יכולה להתנגד, והוא לא יכול להתנגד. ואם הוא רוצה להתנגד, מה עושים? לא הורגים אותו. זה ראש השבט. ראש השבט מחליט פה הכל. ככה זה היה. חזק בטבע שלט. אתה רוצה להתנקם, אז אתה צריך להרוג את ראש השבט. אם הצלחת להרוג אותו, אז אתה תהיה ראש השבט. ככה העולם מתנהל. כמובן, במקומות שאנשים היו קצת יותר מלומדים, אז הם פיתחו חוקים יותר אומניים. אבל ברוב העולם, עד היום יש מקומות כאלה שהחזק בטבע שולט. למשל, במדינות ערב. במדינות ערב, מישהו ברוסיה, זה פוטין, כל הסיבה שהוא בשלטון, בגלל שהוא איש קג"ב ומאפיונר וקרטיס ומיליארדר, אז הוא הגיע לשלטון. אם הוא היה איש חלוש, אף אחד לא היה נותן לו את השלטון, רק בגלל שהוא אדם חכם, כן? יש הרבה חכמים שאף אחד לא שומע מהם. מי שחזק ואגרסיבי ופועל בדרכים מלוכלכות, הוא מגיע לראש הפירמידה. רוב העולם מתנהל ככה. לעומת זאת, התורה היא בכלל לא ככה. נשיא ישראל, למשל, הלל הזקן. אני מרוד. עד היום שהוא נהיה נשיא, מה היה הראיה שלנו? עד היום בשמיים נותנים ראיה מהלל הזקן, שהיה אני חוטב עצים, בעצים שהוא חוטב הוא משלם לבית המדרש, וחיים חיים הכי עלובים שיכולים להיות. ומה הוא? החכם הכי גדול, בית שמאי, בית הלל. החכם הכי גדול, בזמן שנבחר לנשיאות, הוא אני מרוד, שלא היה לו פעם אחת, לא היה לו אפילו לחטוב עצים כי ירדו שלגים, לא היה לו לשלם להיכנס לבית המדרש. עד כדי כך הוא היה אני. אז מה אנחנו רואים? בכלל, לאורך ההיסטוריה, חלק מהרבנים היו עשירים, חלק עניים, ואף פעם לא נבחרו לפי המעמד החברתי שלהם. גם לא לפי הגיל. פעם אחת נבחר נשיא בן 18, בגלל שהוא היה כזה חריף, החליף את רבן גמליאל, לקחו אותו. איך אומרים בהגדה של פסח, אמר רבי אלעזר, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, כן? מה זה הרי אני כבן 70 שנה? אני בן 18, ואני כמו בן 70. האמת, הסוד של פה שהוא היה גלגול של שמואל הנביא, שנפטר בגיל 52, ועכשיו הוא היה בן 18, אז ביחד זה 70 שנה. זה הסוד שבדבריו. אבל באופן כללי, בדור הזה הוא בן 18. זאת אומרת, אצלנו הדברים הם נעשים אחרת. לפי התורה, מישהו החכם הכי גדול, מישהו האדם הכי ירא שמיים, הכי צדיק, הכי הגון, הוא זה שאמור להיבחר. מי בחר את מלכי ישראל? הקדוש ברוך הוא שלח נביא ואמר לנביא, זה האדם הזה ראוי להיות הנביא. מי היו המנהיגים של עם ישראל? משה רבנו, שהיה רועה צאן. רועה צאן. דוד המלך, רועה צאן. איזה מלכים היו? מי היום יסכים שיהיה רועה צאן ראש ממשלה? ייתכן כזה דבר שיש איזה עכשיו איזה חלבן, איזה רועה צאן באיזה כפר, באיזה קיבוץ, ככה איזה טוביה חולב, ויביא אותו לראש ראש ממשלה עם הכובע הטמבל שלו? מי יביא כזה דבר? אפשר היום ראש ממשלה בלי איזה שיש לו הון וכבר קריירה מפוארת, או איזה רמטכ"ל למיניהו? מי ייחס אליך בכלל? הקדוש ברוך הוא נתן לנו לראות בהיסטוריה שהאדם לא נמדד לפי כיסו או לפי המעמד החברתי שלו, אלא דוד המלך, בכלל חשדו בו שהוא במזר. הוא היה מתחבא שם בערים עם הצאן, זה היה החיים שלו, מה שנקרא מתבודד. הקדוש ברוך הוא שלח את הנביא, הנביא חיפש בכל האחים שלו, וכולם היו חסונים ונעים, ואף אחד לא היה המלך. ובסוף הוא שאל את ישי, יש לך עוד בנים? אמר לו, לא, כן, ככה מתלבט כזה. אומר לו, חייב שיהיה לך עוד בן, כי אף אחד מאלה, השמן לא נשפח עליו. יש שמן שם באים קרן, הנביא היה צריך למשוך שמן על ראשו של המלך. איך שהשמן נגע בראשו, הוא רשמית נהפך למלך. מה זה משנה? הרי הוא נמצא עדיין בביתו. שאם מישהו יקלל אותו, שנייה לפני שהשמן נגע בו, סתם עבירה בין אדם לחברו. אם הוא מקלל אותו, שמבזה אותו, אחרי שהשמן נגע בראשו, הוא חייב מיתה. חייבים להוציא אותו להורג, למה הוא ביזה את המלכות.
זה נקרא מורד ומלכות. זה כל ההבדל, זה אחד ההבדלים. בכל אופן, שהגיע דוד המלך לחדר, השמן עפה. השמן עף מהקרן. בכלל עוד הוא לא שפח, כבר השמן עף על ראשו. והקדוש ברוך הוא אמר לו משפט שמאוד מאוד נוגע לענייננו. האדם יראה לעיניים והקדוש ברוך הוא יראה ללב. אתה האדם, איך בוחן, איך אנחנו בוחנים אחד את השני? למה, מה אומרים היום בחברה? המראה הראשוני, הרושם הראשוני הוא הכי חשוב. נכון? למה? כי אין לנו יכולת לחדור פנימה. השם בוחן כן, כליות ולב. כן, השם בוחן כליות ולב. אנשים שיש להם רוח הקודש. אז כשאדם מגיע, הם כבר יודעים מי הוא עוד לפני בכלל שהוא דיבר בכלל. לפי ההליכה, לפי ההתנהגות. לאו דווקא רוח הקודש. מישהו תלמיד חכם ולמד הרבה תורה, יכול לזהות אדם לפי ההתנהגות שלו. גם אם הוא לא יצייץ. לפי ההליכה, לפי הישיבה, לפי התזוזות שלו, לפי השיער שלו, לפי הלבוש שלו. רואים למשל, גם היום, אפילו בעולם החילוני, לאו דווקא אצל הדתיים, בעולם החילוני לפי הלבוש אפשר לראות מה אופיו של האדם. למשל, אדם שמתלבש בהרבה תכשיטים, מלא תכשיטים, כל גופות, טבעות, זהב, יהלומים, שרשראות, עגילים, זה אדם צעקני, מה פירוש? הוא מת לתשומת לב, ומאוד מאוד מעוניין להבליט את עצמו בכל סיטואציה. ומהסאב-קנשס שלו, מהתת-מודע שלו, לאו דווקא מודע למעשיו, יש לו את הצורך להתבלט. אז הוא אוהב תכשיטים, זה האופי שלו, אז הדרך שלו להתבלט זה על ידי תכשיטים. יש נשים שמאוד מתבלטות בטון של איפור. לפי כמות האיפור שאישה שמה, יודעים מי היא ומה היא. כמה היא טאקי, זולה, וכמה היא קלאסית. אני מדבר עוד לפני שנכנסים לענייני דעת וצניעות, סתם בעולם החילוני, ברחוב. למשל, רואים הרבה פעמים כל מיני נשים שבאות מבית עשיר, כל מיני מגזרים בישראל, יש להם הרבה כסף, הם גדלו בבית עשיר מאוד, הם מלומדות, יש להם תואר ראשון, תואר שני, ומה הם לובשות? ג'ינס פשוט וחולצת טריקו. אף פעם לא תראה אותם לובשים סמלות פייטים, כל מיני כאלו נוצצים ואיפור סגול. למה? כי זה לא קלאסי. אין להם שום צורך להבליט את עצמם. טוב לה במעמדה החברתי, אין לה שום עניין להוכיח כלום. אחת שיש לה רגשי נחיתות, זה מתבטא בהתנהגות שלה. קודם כל בלבוש, באיפור, בתכשיטים, בכל. בצורת הדיבור, בצורת ההליכה, כמה פעמים היא קמה מהשולחן. בוויכוח, איך היא מדברת, איך היא משתלטת על העניינים, רואים לפי זה מי הבן אדם. עכשיו, אחד שהוא מרצה, מי שרוצה להיות מרצה טוב, אחד הדברים שזה מאוד מומלץ זה ללמוד שפת הגוף. שפת הגוף, אף על פי שזה לא מדע מדויק ב-100%, בשפת הגוף לומדים הרבה על האדם, גם על המידות הקבועות שלו, למשל מי קמצן, מי כעסן, מי חסר סבלנות, מי גס רוח, לומדים את זה משפת הגוף. אבל את המחשבות הרגיעות של האדם גם כן אפשר לדעת משפת הגוף. למשל, שמרצה מדבר על נושא מסוים, לפי צורת הישיבה של האנשים, יודעים בדיוק מי נהנה ומי סובל מההרצאה. יודעים טוב מאוד מי כבר מת שתיגמר ההרצאה, ומי מבחינתו דבר עד הבוקר. איך יודעים? לפי צורת הישיבה, אדם שרוצה שההרצאה תיגמר, אפילו אם הוא מנומס, והוא לעולם לא יפגע במרצה ויקום לו באמצע וילך באמצע, אפילו שיש לו בייביסיטר, והוא מאוד מאוד רוצה לברוח, הוא לא נעים לו, הוא לא יקום לעיני כל הקהל ויצא, כי הוא מתבייש. אבל איך הוא מסגיר את המחשבות שלו, למשל, על ידי שהוא יושב בקצה הכיסא, הוא יושב ככה עם הידיים, הוא יושב בצורה כזאת, כזה חצי מקופף קדימה, הוא לא מרגיש. הוא יושב רגיל, שעה עוד שעה הוא יושב ככה. מה זה מסביר? שהאדם הזה, התת מודע שלו, מזיז אותו בהיקון לקום כבר. מאוד מאוד רוצה לברוח, אז הגוף שלו כבר יסגיר מה עובר עליו. למשל, אדם שלא אוהב מישהו שנמצא בחדר, בלי להרגיש, הגוף שלו יתה את הכתף קצת לכיוון ההפוך מאותו בן אדם. למשל, אם יושבים כאן שני אנשים, ואחד אני אוהב ואחד אני שונא, זה שאני אוהב אני יותר פונה לכיוונו. זה שאני שונא, בלי להרגיש, זה בתת מודע, זה בתוך כדי שיחה, יכולים לדבר על ביזנס, על כל מיני עניינים, בלי להרגיש, הגוף הוא מוטה קצת כלפי זה שלא אוהבים. אפילו סטייה קלה.
ואז מי שיודע לקרוא את זה, הוא כבר יודע, לפני שהתחיל הדיון בכלל, את מי הבוס אוהב, את מי הוא שונא, מה הוא... רואים מזה הרבה דברים. לפי הצבעים בחדר, זה מעיד על האישיות של האדם, באיזה צבעים הוא בוחר לצבוע את החדר. כל מיני דברים מסוימים מעידים על האישיות של האדם. כשאדם מדבר למשל, והיד שלו היא כל הזמן נוגעת באף, כל כמה שניות הוא נוגע באף, ככה וזה, זה מעיד שהוא שקרן, האדם הזה. כשאדם מדבר ומסתיר את הפה שלו עם היד, ואתם רואים הרבה אנשים ככה שהם מדברים, זה מראה על חוסר ביטחון. חוסר ביטחון. אדם שהוא סכסכן ועושה כל הזמן סכסוכים בין אנשים, זה מראה על רגשי נחיתות. מה הדרך שלו להתבלט בחברה? להפריד בין אנשים. למשל, יש שתי חברות והיא הצלע השלישית, אז כדי שאחת מהם תהיה איתה, אז היא חייבת לסכסך ביניהם. הצורה שהיא מסכסכת, היא כל הזמן ממציאה שקרים ועלילות על אנשים, היא אמרה לי עלייך ככה, והיא אמרה לי ככה, ומה זה? זה לא דווקא נובע מרוע. זה פשוט נובע מחוסר, מרגשי נחיתות, שהאדם הוא צריך מאוד תשומת לב, זה כמו סם, תשומת לב זה כמו נרקומן, רק יש נרקומן שצריך קוקאין, ויש נרקומן שצריך תשומת לב, ואם לא נותנים לו את התשומת לב, הוא יעשה דברים מאוד קיצוניים. למשל, הוא מוכן להתפשט במסך בטלוויזיה, שכל עם ישראל יראו אותו מתבזה. בשביל להרוויח איזה 1,000 שקלים, מה יצא לו מזה? בושה, כולם יצחקו עליו. אתן לכם דוגמה נוספת. אדם שהוא גאווה, גאוותן, זה גם כן הרי מחלת נפש גאווה. רק לא כולם מודעים לזה שזה מחלה חמורה מאוד. והתורה אומרת, תועבת השם כל גבל לב. הקדוש ברוך הוא מתאהב גאוותנים. ומאוד מאוד התורה מזהירה ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. יש הרבה אזהרות נגד חטא הגאווה. והרמב״ם כבר כתב שבכל המידות האדם צריך ללכת במידה ממוצעת, לא להיות קיצוני לאף צד, מלבד חטא הגאווה. שבגאווה האדם חייב לברוח מזה לקצה הכי רחוק. שמא תהיה בו קמצות של גאווה. עד כדי כך זה חמור הגאווה. כן, יש קמצנות, יש אדם שהוא נדיב, יש אדם שהוא קמצן. להיות יותר מדי נדיב זה כבר שוטה. זה אדם שאין לו, אין בו דעת. להיות יותר מדי קמצן זה כבר מחלת נפש. אפילו קצת קמצן זה לא מומלץ. אבל אדם צריך לדעת מתי לפזר, מתי קצת לחסוך. צריך שיקול דעת בכל דבר. וזה לא סותר את העניין הזה של אמונה וביטחון וכל הדברים האלה שכתובים בתורה. התורה אף פעם לא אמרה שאדם צריך להיות שוטה, כן? למשל, אם אדם ייקח את כל כספו ויפזר את זה ברחוב, וישאלו אותו למה עשית את זה, הוא אומר למה לא, שיבוא עניים ירימו את זה, טוב לי. זה אדם שוטה, זה לא אדם פיקח. מובן, אדם כזה שלא חס על עצמו ועל ילדיו, והולך זורק את כספו, סימן שהוא איבד את השפיות שלו. היי למה, הוא נדיב, מה יש, מגיע לו צלש. לא, כולם מבינים שהאדם הזה כבר סטה מדרך הישר. אותו דבר הפוך. יש אנשים, יש להם מאות מיליוני דולרים, ו1,000 דולר הם לא מוכנים לתת לאף בן אדם, לעני הכי מסכן, כלום. מאות מיליונים יש לו. ואני בא מתחנן, תן לי 1,000 דולר, זורקים אותי מחר לרחוב. הוא יפקה לו, business is bad, קשה לי, תבין אותי. וגם אם ייתן לו 100 דולר, הוא יומיים לא ישן. מה רואים כאן? זה מחלת נפש. זה לא אדם, זה לא דבר נורמלי. הרי האלף שהוא ייתן לו, כבר מרוויח אותם בדקה שהוא יתווכח איתו, ב5 דקות שהוא התווכח עם העני וסיפר לו כל מיני צ'יזבטים, הוא כבר הרוויח יותר מ1,000. לפעמים הוויכוח הוא מפסיד יותר מאשר היה נותן כבר. או למשל, יש אנשים שהם מולטי מיליונרים והם מקבלים טיקט והם הולכים לבזבז 6 שעות בבית משפט להילחם על 100 דולר. איך ייתכן? הוא מפסיד 10,000 דולר בשביל לחסוך 100 דולר. אז מה הוא מתרץ? זה לא בגלל הכסף, זה בגלל הפרינציפ. מה זה? הוא לא מודע שהוא חולה נפש. זה סוג של מחלת נפש. עכשיו, אתם חושבים שמחלת נפש זה מילה חמורה. כמעט כל אדם הוא חולה נפש במשהו. נפש של האדם היא חולה בכל מיני תחלואים. יש אדם שהוא חולה אכילה. כל 10 דקות הוא צריך משהו מהמקרר. תפוח, אגס, עוגה, גרעינים, קם, אבטיח, יושב. רק גמר לאכול, 10 דקות קפה, חצי כוס קפה הוא שותה, אחרי 2 דקות תה. כל הזמן הוא חייב ככה תונש. אני חייב להשיג את עצמי, כן? מה זה? סוג של מחלת נפש, תאוות אכילה. יש אנשים, אני פעם יצא לי לשבת באיזה ארוחת ערב עם איזה אדם, שאולי 5 או 6 פעמים הוא שלח את המלצר למטבח עם הסטייק, כי זה לא מצא חן בעיניו. בהתחלה זה לא היה מספיק מבושל, אחר כך זה היה יותר מדי מבושל,
שלח אותו חזר, אחר כך לא היה על זה פלפל שחור, אז הוא שלח אותו להביא פלפל שחור, לא היה מספיק מלח, אחר כך הוא שאל אם יש סטייק אחר, עד שכבר לא יכולתי להתאפק, אמרתי לו, שמע, אתה מסכן, אתה החומר, אתה כמו מסכן, כמו כלב, לא אמרתי לו את זה, כן, אבל ממש כמו כלב, תאווה שלו לאוכל, ראיתם איך אריה או נמר שנותנים להם אוכל, לכם טורפים, אי אפשר הרי לדבר איתו. יש אנשים שאין להם יכולת להבדיל בין טוב לרע. אחד הסיבות זה בגלל שאוכלים לא כשר. כשאדם אוכל אוכל לא כשר, הוא לא מדקדק מאוד בכשרות, אז אדם שנוצר, איזה דם זה? דם פסול. האוכל לא כשר. מה אם ייצר את הדם? אוכל שהשם אמר שאסור להכניס לגוף. אסור להכניס את זה. אז כיוון שאסור להכניס את זה לגוף, כבר עשית איסור. זה כמו ששמת את הדלק הלא מתאים למכונית. נכון, המכונית יכולה עוד לנסוע. ברור, עוד שנה, שנתיים. בסוף המנוע הולך. מה גרם? לא עמדת בתקן. התורה אמרה מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, ואתה חרגת ממה שהשם התיר, וזה מייצר לך דם. רק הדם הזה הולך למוח. איך המוח מתקיים? בנימים הדקים האלה של המוח נכנס דם. קשה להאמין, כי אתם יודעים מה האובי של כל נים במוח האדם? קחו שערה מראשכם, תלשו שערה, תחזיקו אותה בשמש, אפשר לראות אותה? אי אפשר, נכון? אם אתם מחזיקים ככה שערה ביום של שמש, אפשר לראות את השערה? עכשיו קחו את השערה הזאת, חלקו אותה באובי לאלף. זה האובי של כל נים במוח, ויש 10 טריליון נימים בתוך גוף של ג'ל, בגודל של תפוח, כמו מיליארד מחשבים ביחד, בערך זה מוח של אדם, כן? זה הכל מסועף בכזו הסתעפויות שעוד מיליארד שנה הרופאים והמדענים לא הצליחו לפענח את התרכובת הזאת של המוח. 80% זה מים בכלל. זה דבר מדהים המוח. בכל אופן, המוח הזה בין כל הנימים האלה עובר דם. ואם יעבור טיפ-טיפה יותר דם, עוד טיפה אחת מיותרת, יש התפוצצות של איזה נים במוח, שטף בם במוח, כמו שאריאל שרון, ממש קרה לו, 3 שנים שוכב כבר, מעוד איזה טיפה שעברה לו במוח, כן? פוצץ איזה נים, נגמר. זה אחד הניסים שאי אפשר להבין אותם בכלל. איך 70-80 שנה כזו מערכת מתוחכמת, משאבה של הלב, היא שולחת בדיוק את אותה כמות של דם כלפי הראש, נגד חוקי הגרביטציה, והוא נכנס בתוך הנימים, ומגיע לכל נים ונים בדיוק כמה דם שצריך, פלא פלאים. עכשיו, איזה דם נכנס לשם? אם זה דם כשר, שנוצר מאוכל כשר, מה שהבורא עולם, זה שנתן מוח, זה שיצר את המערכת, אמר אלה הוראות היצרן, תוכל כזה דבר, אז הדם הזה נכנס למוח, מה יש במוח? הנשמה, הנשמה היא במוח. היצר הרע זה בלב, והנשמה היא במוח, לכן שמים תפילים על הנשמה, שזה על הראש, בין עיניכם, העין הזאת מתחילה כאן, והעין הזאת מתחילה כאן, שמים את התפילים בין עיניכם, למרות שאנשים חושבים שאלו העיניים, זה רק התריס. העין באמת, העיניים הן מצטלבות. למשל, אם תעמדו מול המראה, ותחסמו את עין ימין, תראו שעין שמאל מתרחבת. ואם תחסמו את עין שמאל, אז עין ימין מתרחבת. בגלל שהמוח עובד בצורה כזאת, שהוא צריך להכניס נתונים לתוך הראש. עכשיו, אם יש עין אחת לא עובדת, תריס אחד סגור, חייבים להכניס את האינפורמציה הזאת דרך העין הזאת, אז האישון מתרחב. תראו, זה דבר מעניין. האישון, נאמר, הוא קטן, פתאום אתם רואים, הוא מתרחב, כשאתה חוסם העין אחת. והן מצטלבות ביניהם, וכאן העין הזאת מתחילה כאן, והעין הזאת מתחילה כאן, וזה בדיוק בין עיניכם. איך ידעו? איך ידעו אז, לפני 3,300 שנה שפה? פשוט מאוד, משה ירד מהר, והראה להם איפה הקדוש ברוך הוא אמר לו לשים תפילין של ראש. אז לא שאלו שאלות. הרגע ירד מהר, הוראות טריות מהיצרן, שמים את זה כאן. לא על האף, בין עיניכם. אז שמו את זה כאן, והיום המדענים גילו שהעיניים הם באמת כאן. בכל אופן, אז המוח זה משכן הנשמה. ואם המוח מקבל דם לא כשר, האדם מאבד בשיקול הדעת. הוא לא יכול להבדיל בין טוב לרע. מה התוצאה של כזה אסון, שאדם לא יודע להבדיל בין טוב לרע? לא שהוא לא יודע איך עושים כסף, או איך נבחרים להיות ראש ממשלה, או איך משחקים כדורגל, לא. זה הוא יכול לעשות טוב מאוד, הוא יכול להיות גם מתמטיקאי מצוין, שחקן שח הכי טוב בעולם. אז איפה, מה קרה? הוא אוכל הרי לא כשר. אוכל חזיר והוא אלוף העולם בשח, יהודי. אז מה קרה? איפה מה שאתה הרגע אמרת? לא, לא בזה מדובר.
בדברים של עולם החומר אין שום בעיה, אתה מתפקד. בעולם הרוח, בעניינים רוחניים, התורה אומרת ונתמתם בם, התורה מסבירה ונתמתם בם, מה הכוונה? תהיה מטומטם. מה פירוש המילה מטומטם בלשון הקודש? לא אדם שהוא טיפש, הוא לא יודע מתמטיקה, או שהוא לא חריף בראש, לא, או שאין לו זיכרון טוב, לא, זה לא בזה מדובר. מטומטם פירושו אינו יודע להבדיל בין אמת לשקר, לא יודע להבדיל בין חשוב מבחינה רוחנית לתפל, הוא לא יודע מה תכלית החיים, הוא לא מבין מה חשיבות המצוות, קשה לו להבין תורה. הוא יכול להיות פרופסור באוניברסיטה העברית, דף גמרא 20 שנה הוא לא מבין. ורואים שהדברים האלה אינם קשורים בשכל ובהבנה, אלא זה דברים נשגבים, דברים רוחניים. מה רואים פה? שככל שהאדם יותר מתחזק, כגון שהאדם יותר מתחזק ואוכל אוכל יותר כשר, למשל אני אתן לכם דוגמה מוחשית. בסמינרים בדרך כלל מגיעים חילונים מאוד אנטי. חלק באים כי באמת מעניינת אותם הדת, רוצים לשמוע על האמת. חלק באים כדי להתווכח, להראות שהם צודקים, להראות שהדתיים הם פרימיטיביים והם לא יודעים מה הם מדברים, או סתם ליהנות מהבריכה במלון. יש כל מיני סיבות למה האדם בא לסמינר. לפעמים האדם בעצמו לא יודע להסביר למה הוא הגיע. חברה שלו בא, אז הוא גם כן בא. כן? משם בסוף הוא יצא רב, כן? אבל באופן כללי רואים דבר מאוד מעניין. ביום הראשון של הסמינר, כל האנטי חוגגים. מפריעים, מתווכחים, כל שנייה מרימים את היד. מראים לחרדים שהם סולדים מהם. עברתי הרבה סמינרים, אני אומר לכם מניסיון. ביום השני, התרככות משמעותית. כבר מחייכים, כבר מדליקים ביחד סיגריה בחוץ, כבר לא כל כך אויבים. ביום השלישי של הסמינר, אהבת אחים. רוקדים ביחד, שירים, שירים חסידים, רוקדים, מתחבקים. אני יכול להראות לכם וידאו. כולם מבלי יוצא מן הכלל. איך זה? מה קרה פה? חלק מהם בכלל לא נכנסים לדרשות. יושבים בלובי ומעשנים ומשחקים בלפטאפ שלהם. בקושי השעה הם שמעו דברי תורה. אז מה קרה שביום השלישי פתאום הוא נהיה חצי חרדי כבר? רק דבר אחד קרה. שלושה ימים התחלף לו אדם בגוף. כל אדם שלו עד היום היה דם שמיוצר נגד חוקי התורה, והאדם הזה מטמטם לו את יכולת שיקול הדעת בעניינים רוחניים, ועכשיו הסיסטם מתחלף, הרי אתם יודעים, כל כמה שעות אדם מתחלף בגוף. גם הקיבה שלכם היום היא לא הקיבה שהייתה לכם אתמול. כל דקה יש חצי מיליון תאים חדשים מתחדשים בקיבה. ומי שתא אחת, הקיבה מזייפת בתא אחד, תא אחד בדקה, אחרי כמה שנים כבר יש לו אולקוס. צריך לחתוך חלק מהקיבה, תרופות, כיוון שהקיבה נפצעת. למה היא נפצעת? כי התאים מתמעטים לאט לאט. חותכים חלק מהקיבה כדי שהבעיה תיעלם. אז מה אנחנו רואים? הקיבה שיש לך היום זה בכלל לא הקיבה שהייתה לך אתמול. אז אתם יודעים, מלך אחד, הוא נדר נדר, הוא קרא לאשתו, אשתו הייתה טובלת בנהר, כמו נהר הירדן, מים זורמים. אז הוא שלח איזה חייל לקרוא לה, והיא אמרה, אני עכשיו בהפסקה, אני שוחה פה במים, תגיד לו שלא יטריד אותי. עכשיו, אנשים רואים שזו המלכה, מה, אם היא מזלזלת במלך, מה אתה רוצה מאיתנו? אשתך ככה, כן? אז זה נקרא מורדת במלכות, כמו ושתי והחשברוש, כן? החשברוש שולח את ושתי לבוא, היא מסרבת. אז המלך נדר נדר, שאחרי שהוא ישים את ידו עליה, הוא יצטרך להוציא אותה להורג. אז אחרי שהיא באה הביתה לארמון, בכל זאת המלך אוהב אותה, מה, אני ארוג אותה על זה שהתחצפה? חבל, כי זה הפסד שלו, כן? אז מה קרה? הוא קרא לכל יועציו, והיועצים אמרו לו, סליחה, עוד מלכותו, אתה איש אמת, או שאתה סתם אגואיסט? אם אתה איש אמת, אתה יודע שנדר חייבים לקיים. נדרת בשם ומלכות, את הנעשה בשם המלך אין להשיב, איך כתוב, כן? אז אתה צריך לעמוד בזה, עם כל הכאב והצער, היא מרדה בך, אם אתה תוותר להיום, יסיקו מסקנה שאתה מלך רכרוכי, אתה חייב להוציא אותה להורג. מה עשה המלך? כעס עליהם מאוד. הוא קרא ליהודי, לרב היהודי. אמר לו לרב היהודי, תשמע, אני נדרתי נדר, ואני יודע שבתורה מי שנודר נדר זה דבר חמור. דרך אגב, מי שנודר או נודרת נדר ולא מקיימים,
אז דברים נוראים כתובים על זה, ממש פלא פלאים. כתוב הנודר, אחד שלא משלם את נדרו קובר את בניו, עד כדי ככה. ככה זה חמור. לכן זה לא צחוק לנדור, לכן הכי טוב לעולם לא לנדור כלום, כל דבר להגיד בלי נדר. אז הרב היהודי אמר לו למלך, אין שום בעיה, מה אתה אמרת לאשתך? אמרת לה שאם את נכנסת להתרחץ בנהר אתה הורג אותה, והיא התחצפה לך ונכנסה לשחות, נכון? אתה יכול להחזיר את אשתך לארמון בלי שום בעיה. אומר לו המלך, איך אתה ככה בפשטות פשטת לי את הסוגיה? אמר לו הרב, בזמן שאתה אמרת את זה לאשתך הנהר היה נהר אחר, הנהר הזה המים זורמים, אתה דיברת על המים האלו ונדרת על המים שהיו באותו זמן בנהר, בינתיים המים האלה המשיכו הלאה, באו מים ממקום אחר, זה כבר מים אחרים. אין, הנדר שלך אף פעם לא תפס. אז המלך קידם אותו, אמר לו תראה, אף אחד מהם לא יתאמץ לפתור לי את הבעיה, ואתה פתרת לי את הבעיה. אז הוא קידם אותו, הוא נהיה שר גדול, ואחר כך כמובן הגויים מאוד כעסו עליו. אז מה קרה? אז המלך נאלץ לזרוק אותו לארמון, כי היה עליו לחץ חברתי, אתם יודעים, פוליטיקה. מה אתה מכניס יהודי לארמון, הוא נהיה שולט פה. בקיצור, המלך אמר לו, תשמע, תלך, אל תדאג, אני מדי פעם אשלח לך כסף. אין לי ברירה, אני חייב לפטר אותך, הם לא יעשו נגדי מהפכה פה. עכשיו היהודי המסכן הזה הפסיד את עבודתו. במשך השנים, לאט לאט המלך כבר שכח ממנו. פעם בכמה זמן היה שולח לו כסף, אבל הוא היה אוהב אותו מאוד. כשהיהודי היה בצרה, הוא היה בדופק לו בדלת בארמון, אז הוא היה עוזר לו לעוד כמה חודשים. אז יום אחד היועצים מאוד כעסו שהיהודי הזה בא, נכנס ככה מבגנים מרופטים, נכנס לארמון בלי פגישה, המלך כל פעם נותן לו פירות, אוכל ולחם ואוכל, מה זה, וכסף, מה הולך פה? אז יום אחד היהודי בא, אמר לו למלך, נשרפתי כבר 3 פעמים ויש לי עוד 4 פעמים להישרף. הגויים שומעים, לא מבינים כלום. ואומר לו היהודי למלך, אלמלא ה-32 כבר מזמן היה מצבי טוב. אומר לו המלך, תגיד, אם אני אשלח אצלך את הברווזים שלי, האם תדע למרות את נוצותיהם? אמר לו היהודי, ודאי. אמר לו, בסדר. היהודי הלך, כל אלה הגויים עומדים עמומים, מה הולך פה? אומר להם המלך, הבנתם את השיחה שלי עם אותו יהודי? אמרו לו, לא, מה זה? מה דיברתם? אומר להם, תשמעו, יש לכם 24 שעות לפענח מה דיברתי איתו. אם תענו לי, אני משאיר אתכם בתפקידכם. אם לא, אני זורק את כולכם מפה ומביא אותו חזרה לעבוד במקומכם. מה אתם שווים? עכשיו, מה הפתרון שלהם? הדרך היחידה שלהם למצוא זה ללכת לאותו יהודי, כן? אז באו ליהודי הזה, הביאו לו איזה חרב בראש, ככה אומרים לו, חביבי, תגיד לנו מה דיברת עם המלך. אומר להם היהודי, נו, תהרגו אותי, כבר נמאס לי מהחיים האלה, תראו, הייתי נסיך, זרקו אותי לרחוב, תהרגו אותי, תעשו לי טובה. מה אני אעשו עכשיו, הם צריכים אותו. אז הם ראו שבכוח לא הולך, אמרו, לנסה במוח. אז אמרו לו, טוב, טוב, תירגע, לא נהרוג אותך, אנחנו סתם מאיימים, אנחנו קצת עצבנים. טוב, תגיד לנו בבקשה מה דיברת עם המלך. אמר להם, מה פתאום שאני אגלה לכם, זה סוד ביני לבינו. אמרו לו, אל תדאג, נתגמל אותך, שלם לך. אמר, כמה תשלמו? התחיל להתמקח איתם. בסוף אמר להם, דולר לא פחות ממיליון דולר. אם תשלמו לי מיליון דולר, עכשיו הוא יודע שהמלך זורק אותם. אם תשלמו לי מיליון דולר, אני אגלה לכם את הסוד. אם לא, תהרגו אותי, לא אכפת לי. אמרו לו, בסדר, אמר, אני רוצה את הכסף מראש. אספו ביניהם את הכסף, הם כולם יפוטרו אם לא, כן? מרוויחים הרבה כסף אצל המלך. נתנו לו את הכסף, היהודי שם את הכסף במקום מחבוא, והוא אמר להם, תשמעו, אני באתי אל המלך, אמרתי לו שכבר נשרפתי 3 פעמים, יש לי עוד 4 פעמים להישרף. מה פירוש? יש לי 7 ילדים, 3 מהם כבר חיתנתי, כל חתונה ענתה לי הון, יש לי עוד 4 פעמים לעבור את הגיהנום הזה. לחתן ילדים זה לא דבר פשוט, חתונה, פרחים, הזמנות, עניינים, צלם, כל העניין, כן?
אז שלוש פעמים נשרפתי, יש לי עוד עוד ארבע פעמים להישרף. בגלל ה-32 שיניים, שכל בן אדם שני הוא חזיר ומחור לאוכל ולשור ולגאווה, כל הכסף שלי הלך לשטויות האלה. מנה ראשונה, מנה שנייה, דיזרט, זה, כל זה, הלך הכסף, זה ה-32 שיניים. המלך הבין על מה אני מתלונן, אמר לי, אם אני אשלח לך את הברווזים שלי, תדע למרות מהם את הנוצות? אמרתי לו, כן, מי אלה הברווזים? אתם. אמר לי, אם אני אשלח אליך את הברווזים שלי, דהיינו היועצים שלי, תוכל למרות להם את הנוצות, להוציא מהם כסף? אמרתי לו, בטח, והנה באתם, ואני מרדתי לכם את הנוצות. הבנתם? אז הם ניצלו, והוא התאשר. זה העניין. בכל אופן, איך סיפרתי לכם את הסיפור הזה? בגלל הקיבה. הקיבה שלך היום זה לא הקיבה שהייתה לך לפני כמה שעות, זה כבר קיבה אחרת. וככה הגוף מתוכנן, והאדם מתחיל, התהליך של הייצור שלו מתחיל מהקיבה. קיבה, כבד, למה נקרא כבד? שהוא האיבר הכי כבד בגוף האדם, הוא ספוג בהרבה נוזלים. הוא איבר מאוד כבד, לכן הוא נקרא כבד. אז יש כבד, לב והמוח, כן? כבד, לב והמוח. בכל אופן, אז כיוון שאדם שמגיע למוח הוא לא כשר, הוא משפיע על הנשמה, ואדם לא יכול להבדיל בין טוב לרע. למשל, אדם מיליונר, באים מבקשים ממנו צדקה. כל צדקה היא לא אותו דבר. יש צדקה שהיא מאוד מאוד רווחית, ויש צדקה שזה רווח חד פעמי, כמעט ולא מרוויחים עליה כלום. למשל, בא לך רב מאיזה בית כנסת, לא מי יודע מה כשר, ואומר לך, אני רוצה שתיתן $10,000 למסיבת חנוכה. רוצים להביא סופגניות, קוסם, רקדנים, לא יודע, מוזיקה, די-ג'יי, $10,000. העשיר מכבד את הרב, רושם לו צ'ק $10,000. אך מה עשו בכסף שלו? מסיבת חנוכה. בדרך כלל המסיבות האלה מתחילות ונגמרות בהרבה עבירות, אפילו בתוך בתי הכנסת. בנים, בנות, מחשבות לא טובות, החלפת מספרי טלפון, שלא לדבר על עבירות שנעשות אחר כך, ומוזיקה לא הכי קשרה, וגם לא כולם מברכים. בסדר, נגיד שהכל היה קשר. שום מחשבה זרה, סופגניות הכל 100%, כולם בירחו, היה אפילו דברי תורה, בסדר? הכל 100% היה. כמה מצוות יצא לו? כמה מצוות, מה? נגיד, בירחו, בסדר, הרוויח את הברכות. שמעו חצי שעה דברי תורה, הרוויח חצי שעה דברי תורה ל-100 איש, שזה דבר נחמד מאוד. נגמר, הלך הכל. לעומת זאת, אם היה לוקח את $10,000, והיה למשל עושה דיסקים וקלטות או ספרים, דברים שמחזירים בתשובה, היה יכול לחלק 10,000 דיסקים, סמינרים שלמים ל-10,000 יהודים. באותו כסף, מה היה קורה? מתוך ה-10,000 יהודים, 1,000 היו חוזרים בתשובה, לפחות. כי אם הוא היה בוחר דרשן טוב שיודע לשכנע ולהראות שהכל אמת, לא כל האנשים הם ראש בקיר. רוב האנשים הם ראש בקיר, אבל לא כל האנשים הם ראש בקיר. מתוך 10,000 דיסקים, 1,000 היו מושפעים. עכשיו זה לא רק הוא, זה הוא, אשתו, הילדים, אחר כך יש להם נכדים, אחר כך יש להם נינים. זה יכול ללכת 1,000 שנה של דורות. שקין רצח את הבל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. מה זה דמי? למה לא דם? דמים. אתה והבנים שלך והנכדים שלך, כל הדורות, כולם סובלים בגלל המעשה שלך, כן? בכל אופן, אז מה יצא לנו מזה? שבאותו סכום, במקום כמה סופגניות וכמה דברים שהייתה באותה מסיבה, הוא השפיע על 1,000 יהודים להיות שומרי שבת. והבנים שלהם והנכדים שלהם וכולם, תראה איזה הבדל. למה זה קרה לו? אבל שאין לו את היכולת להבדיל מה כדאי ומה לא. ממה זה בא? שלא מקפידים בקשרות. זה דבר שגורם להרבה אנשים שכל החיים שלהם הם הולכים בכלל לכיוון ההפוך. יש הרבה אנשים שהם ראש בקיר. מקבלים מכה, לא מתעוררים. מכה עוד יותר חזקה, לא מתעוררים. הקדוש כבר חוץ, כבר נותן להם אגרופים, ממש מזעזע להם את כל הגוף, לא מתעוררים. ראש בקיר, כמו מה?
יש איזה ציפור שנקראת שלח. שמעתם פעם על זה? לא שלדג, שלח. ציפור הזאת מאוד דומה לשלדג מבחינת הפעולה. יש רק הבדל אחד. שניהם תופסים דגים על ידי שצוללים למים. השלדג הוא מאוד מעניין. הוא רואה את הדג בפעולה שהוא קופץ. יש דגים שקופצים מעל פני המים, ככה לנשום אוויר. איך שהם קופצים, בא השלדג, תופס אותם באוויר וצד אותם. השלח, הוא נכנס בצלילה רצינית לתוך המים. זאת אומרת, הוא מצליח לראות את הדגים, נגיד חצי מטר או מטר בתוך המים, איך שהם שוחים, והוא יורד לתוך המים. הוא צולל, תופס אותם על פית השנייה בתוך המקור שלו ויוצא החוצה. ואז הוא לוקח אותו, נאמר, לחוף, שם אותו שם ואוכל אותו, כן? דבר מאוד מעניין. בסין, הסינים פיקחים, מה עשו? מצאו פטנט איך לדוג דגים. ראו איך הם תופסים את הדגים, קשה מאוד לתפוס כאלה דגים, הם זריזים. אמרו, בואו נקשור לו חבל בצוואר. עכשיו, הם חיים במקום סגור, נאמר, יש בריכות מלאים בדגים, והדגים מתרבים, ורוצים לתפוס אותם, או בנחל, או באגם. אז איך שהשלח הזה קופץ פנימה, תופס את הדג ויוצא החוצה, מה עושה הסיני? הוא הרי כל סיני קשור לציפור, או שניים, לא יודע כמה, הם מחזיקים את הציפור, איך שהיא מתרוממת מתוך המים, הם מושכים את החבל לכיוון היבשה, כן? מושכים אותו חזק, העלולה מתעדקת לו על הצוואר, אז הוא לא יכול לבלוע את הדג. אז מה קורה? הוא נאלץ לפלוט את הדג. אז הדגים נפלטים על החוף, ואז הם לוקחים אותם, הם תופסים ככה אלפי דגים כל יום, עם הציפורים האלו. יופי של ביזנס, אני לא צריך לספר לכם איזה מחירים מוכרים פה באמריקה את הדגים האלה. עכשיו, למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? בואו רגע נראה, כל דבר יש לו מוסר השכל בחיים. איך ייתכן ציפור 100,000 פעם בשבוע קופצת למים לתפוס את הדג, יוצאת החוצה, מעדקים לה את הרצועה, והיא לא יכולה לבלוע את הדג. כמה פעמים ראש בקיר? מה, לא הבנת אחרי 4-5 פעמים שלא תאכל את הדג? פעם, פעמיים, שלוש. היית צריך כבר להבין שזה כל זה מלכודת. זה נקרא בעל חיים. חי לפי אינסטינקטים מתוכנת. אין שום פעולה, אין שום דרך להפסיק את הבעל חיים ממה שהוא מתוכנת אליו. למה? אין לו בחירה. אפשר לאלף אותו. מה הפירוש לאלף אותו? כשאתה מאלף אותו לעשות פעולות שהן נגד הטבע שלו, התערבת לו בטבע. זה כמו שנכנסת לתוכנת מחשב ושינית כמה דברים ברובוט. אבל אחרי שסיימת את התכנות, או את האילוף, מה שנקרא בימינו אילוף, הוא נהפך למעולף, הוא עובד אחרת אמנם, אבל הוא נשאר מתוכנת כל הזמן. למשל, אי אפשר לעולם לבקש מהזברה, לעולם, מהטייגר, שהוא רואה זברה, הוא עורב לה בשיחים, האם אפשר לבוא ולהגיד, סליחה אדוני הטייגר, או סליחה גבירתי הצ'יטה, תתאפקי עוד שעה. אל תתקיפי את הזברה, אנחנו צריכים פה לסיים את הצילומים, בעוד שעה נביא לך אותה על מגש. אפשר לדבר עם מישהו? הנמר, האב, מתקיף. אי אפשר לעצור אותו. הדרך היחידה זה להרוג אותו, לחסום אותו, ללכוד אותו וכו'. אבל לדבר איתו אפילו בשפתו, לשכנע אותו לא לטרוף, אי אפשר. הוא רעב, הוא טורף. לכן מה אומרים? שהאדם הוא ההורג הכי מסוכן שיש בטבע. בעלי החיים, הכל צפוי וידוע מראש. הם הורגים כדי לאכול. הם לא הורגים בשביל להתאכזר למישהו. אין אצלהם סתם הריגות. כל ההריגות שלהם זה לצורך או מגננה, או שכשהם מתקיפים, כיוון שהם רוצים לשרוד. מלחמת קיום. הרבה פעמים, למשל בשואה, הרבה יהודים מסכנים ירדו לרמה של בעלי חיים. לא הייתה להם ברירה. אי אפשר לשפוט אותם. כמובן שהיו את אלה שהתעלו מעל הניסיון הנוראי שהיה להם. אבל רוב האנשים שם הגיעו למדרגות של בעלי חיים. ממש, אכלו צועה ושתן בשביל להתקיים. עד כדי כך, הרב אהרונסון, הוא ניצול שואה. לא יודע, אולי הוא עוד חי. אם הוא לא חי, אז הוא נפטר בשנים האחרונות. והרב הזה, הוא היה הרב של אחד המחנות. ומה קרה שם? בא אחד, שאל אותו כזו שאלה. אמר לו, כבוד הרב, יש כאן גופות של הרבה יהודים שמתו ואין לנו מה לאכול, אנחנו מתים ברעב. אם לא נאכל היום, נמות.
אין, לא נשאר עוד כוח. האם מותר לחתוך חתיכות מהבשר של הגופות, לצלוט את זה באש ולאכול כדי שנתקיים, בגלל שזה פיקוח נפש, או שעד כאן, זהו, תמות ואל תעשה כזה דבר. אז מה אתם אומרים? התשובה היא, קודם כל הוא מסכן שבאים אליו עם כזו שאלה, זה כבר ניסיון לא קטן. מה התשובה לפי התורה? מה אתם אומרות? פיקוח נפש. מה התורה אומרת? כל מצב של פיקוח נפש מותר לעשות הכל כדי להציל את החיים של האדם. חוץ מלרצוח בן אדם אחר, יהודי אחר, כן? או להשתחוות לאיזה אלי, לאיזה פסל. שלושה דברים, שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. קיים יחסים אסורים, מה שנקרא גילוי עריות בתורה, חייבים למות ולא להסכים. עבודה זרה, חייבים למות ולא להסכים. להרוג מישהו אחר במקומך, חייבים למות ולא להסכים. זהו, כל שאר הדברים חייבים לעשות. אומר לך, תשרוף את הגמרא, תשרוף את התורה, תשרוף את התפילין, תשרוף את המזוזות. לא יודע מה, תאכל חזיר, ביום כיפור, תחלל שבת, מה שאתם רק רוצים, חייבים לעשות. חייבים לעשות, לא שאולי כן, אולי לא. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אז שואלים עכשיו לגבי הגופה. אז הוא אמר להם, באמת מעיקר הדין, מהתורה, מותר. מותר לאכול. בכלל, בתורה לא כתוב שאסור לאכול בשר אדם. אין איסור להיות קניבל. בן אדם שרוצה לאכול בני אדם, באמת הוא לא עשה שום איסור מהתורה. ראש קטן, מה אתם רוצים ממני? החילוני שאוכל צ'יסברגר עובר עבירה הרבה יותר חמורה ממנו. כי על בשר וחלב כתוב מפורש בתורה שאסור. חילוני שאוכל חמץ בפסח, זה איסור קרת. לאכול בן אדם חי, חי אפילו. נגיד אדם חי עכשיו, איך שהוא מת, הוא בא אוכל אותו. הוא לא עשה שום איסור מהתורה. לא עשה. אותו דבר חלב אישה. חלב שאישה שחתה לתוך בקבוק כדי להעניק את התינוק, הוא בא, שופך את זה לתוך, אני יודע מה, עושה מזה צ'יסבורגר, לא יודע מה. שם את זה במרק בשרי. נאמר, הוא לא עשה שום איסור. אין איסור. אבל יש דברים שהתורה לא צריכה לאסור. זה דברים מובנים מאליהם. כן? התורה יודעת, זה דברים שהם מובנים מאליהם. התורה לא צריכה להגיד לאדם נורמלי, תיזהר לא לאכול בני אדם. זה דברים מובנים מאליהם. בכל אופן, על פיקוח נפש, ודאי שיהיה מותר. אמר להם הרב אהרונסון, תדעו, שבאמת מעיקר הדין כדי להתקיים מותר. אבל אני אוסר לכם, תחזיקו מעמד והקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שלא נמות ברעב. אמרו לו, מה, אם אתה אומר שמותר, אז למה אתה אוסר לנו? הוא אומר, אני אגיד לכם מה יקרה. אם אתם תתחילו לחתוך חתיכות מהגופות של האנשים ולאכול, אתם יודעים מה יקרה? אם לא יספיק הבשר, מה יקרה? יש הרבה יהודים ששוכבים גוססים. זה כמה, 4-5 שעות עד שהנפש יוצאת. ככה שוכבים, תהליך איתי עד שהוא מת. זה לא ברגע. מה יעשו? כיוון שיהיו רעבים ויודעים שממילא עוד שעתיים שלוש הוא מת, רואים שהוא עוד מעט ימות, רואים את זה יום יום. מה יעשו? יחתכו ממנו או שיחנקו אותו לכמה שניות עם איזה קרית בשביל לאכול אותו. ואז ייכשלו כולם ברצח. זה כבר איסור חמור, רצח. זה אסור, אתה צריך למות ולא להסכים להרוג מישהו אחר. אז בטוח שמכל זה מישהו ייכשל ויחנוק איזה יהודי כיוון שלא יהיה מה לאכול. חוץ מזה, הנאצים, שיראו שאנחנו עושים כאלה דברים, מה יגידו? יצדיקו את המעשים שלהם לאורך כל ההיסטוריה. מה יגידו? מה אתם רוצים? הרגנו קניבלים, הרגנו אוכלי אדם. עשינו טובה לאנושות. שלא יהיה להם שום פתחון פה. כולם אמרו לו, אתה צודק. תראו איזה ניסיון. בן אדם, תחשבו מה זה רעב. לא אכל כל השבוע פרוסת לחם. כבר אין לו שיקול דעת בכלל, המוח לא מתפקד. אתם יודעים, אנחנו יום כיפור, 4-5 שעות לפני הסוף, כבר אדם מרגיש חרב עליו עולמו. וואו, כאב ראש, הלוואי שהייתי יכול איזה אדוויל לקחת, כבר לא מתפקד, הבטן, הראש, הרגליים כואבות. מה, יום אחד, תארו מה הם היו עוברים, שבוע, מי יודע כמה זמן. בכזה מצב הם שמעו לו.
ומה קרה? אחרי שעה בדיוק, מהרגע ששאול סיפר, ששאלו את השאלה הזאת, פרצו למחנה חיילים רוסים, שחררו את המחנה והביאו קופסאות טונה ולחמים והכל, וסוף סוף הם אכלו ארוחה נורמלית אחרי שנים. זה מה שקרה. מה היה קורה? מי יודע אם הם היו הולכים ואוכלים, הנזק כבר היה נגרם לדורות. מי יודע היום, כל המוזיאונים שהיינו הולכים, היו רואים שהנאצים טוענים שכך וכך הם עשו, וכך וכך הם עשו, הנאצים עשו את מה שהם צריכים לעשות. בכלל, יש הרבה כמובן ניסים על השואה. אחד הניסים הגדולים שהיו, שהנאצים שלחו 400 יהודים, גירשו אותם מגרמניה לאנגליה. זה עוד לפני שהתחילו המחנות, שכבר התחילה האנטישמיות, ועשו כבר ספסלים לחוד, וטלאי צהוב, זה עוד היה לפני שהתחילו להרוג. אז שלחו 400 יהודים לאנגליה, באונייה, סילקו אותם מגרמניה. וכשהם הגיעו לאנגליה, כעבור כמה שבועות, הם ביקשו מקלט מדיני, והאנגלים טענו שהם פוחדים שאולי מרגלים גרמנים, הם לא, כי היה אז מלחמה בין גרמניה לאנגליה, כן? אז לא רוצים שהם יישארו באנגליה, אז הם, מה יעשו? הם לא יכולים להרוג אותם. אז הם מצאו פתרון שישלחו אותם לאוסטרליה. אוסטרליה לא מעורבת במלחמה, ושיהיו עד אחרי המלחמה שיגרו באוסטרליה. אז מה הם עשו? שחררו כמה אנגלים מבית הסוהר, שהם קפטנים של אונייה, מלאכים, ואמרו, אתם תיקחו את האונייה יחד איתם, תורידו אותם באוסטרליה ותחזרו. עכשיו, היהודים האלה, מה היה להם? כל אחד היה לו, זה מזוודה שתיים, זה כל רכושו, הוא בא, סילקו אותו מגרמניה. באמצע הדרך, בדרך שהגיעו לכיוון אוסטרליה, מה עשו הפושעים האלה, הבריטים? הם במילא היו קרימינלס. לקחו, שדדו את היהודים מכל מה שיש להם. גנבו להם את הכסף, את השעון, את המזוודות, הכל. ומה עשו? כדי שלא יהיה להם שום מוטיבציה לגנוב את זה חזרה, לקחו את כל המזוודות שלהם אחרי שגנבו את הכל, וחלק מהדברים שהם לא רצו, הם זרקו הכל לים. פיזרו 400-500 מזוודות, זרקו ככה בלב הים. בינתיים צוללת גרמנית היא במעקב אחרי האונייה הזאת, וכבר עומדים לשטוח טיל, פוצץ את האונייה, זו אונייה של האויב. כבר הם מתבייתים עליהם, יש להם מקם. זה לא היה מתוחכם כמו היום. מה זה מקם? זה כמו מסך טלוויזיה, ורואים נקודות. רואים נקודות. מרחוק הם מסתכלים, רואים אונייה של האויב, מסתכלים על המקם, רואים נקודה, כן? תוך כדי שהם מתכוננים לשיגור הטיל, פתאום הם רואים שיש על המסך מלא כתמים. אז אמרו, מישהו כבר פיצץ אותם. כי מה זה אונייה שפיצצו אותה? רואים הרבה כתמים על המים, זה כבר לא גוש אחד, זה כבר הרבה חתיכות, כן? עזבו אותם, אומרים, פוצצו כבר, די, הם מפוזרים לאורך כל המסך, אין עוד אונייה אחרת. מה התברר? שזה היה המזוודות. הם הגיעו לאוסטרליה, זרקו אותם בחוסר כל, כולם היו ממורמרים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? כמה עוד נסבול? זרקו אותנו מהבתים שלנו בגרמניה. הפסדנו את כל המיליונים שחסכנו בבנק בגרמניה ובשוויץ, לקחו לנו הכל. מזוודה אחת עם קצת כסף ברחנו, הברחנו איתנו, גם זה לקחו לנו. זרקו אותנו במדינה זרה, רק הם לא ידעו את ההשגחה של השם. בסופו של דבר, בדרך חזרה, פיצצו את האונייה הזאת. איך יודעים את הסיפור הזה? 50 שנה אחרי המלחמה מצאו יומן של קצין גרמני שמתאר באותו יום את האונייה הבריטית בדרך לאוסטרליה, איך הם באו לפוצץ אותה וראו שכבר יש כתמים. ואחר כך פתאום ראו שהאונייה הזאת חזרה. פיצצו אותה עם כל הגויים שגנבו את כל הכסף. עכשיו, אלה שהיו באוסטרליה, הם בכלל לא ידעו. הם ממורמרים, מי יודע כמה שנים הם היו מדוכאים. ובפועל, אדם הרבה פעמים מצטער על דבר שבכלל זה דבר הכי טוב שיכול היה להיות לו. בכלל, האדם, הוא מתנהג כל כך בטיפשות שלפעמים זה ממש מגוחך. זה כל זה מבורות ומחוסר מחשבה. למשל, אדם שנולד לו ילד, עושה מסיבה, נכון? בסדר, זה הדבר המקובל. בברית, מה אומרים לו כולם? מזל טוב, מזל טוב. איזה שמחה, לא? מה מזל טוב? מי אמר שזה מזל טוב? בעוד 20 שנה נדע אם זה מזל טוב או מזל רע הילד הזה.
בדור הזה, בדור הזה, בדור הזה מה זה? בדור הזה רוב הילדים יוצאים פושטקים. תסתכלו על הנוער בארץ, סמים, קעקועים, זנות, פריצות, כל מיני, פני הדור כפני הכלב. בושה בכלל להראות שיש לך כזה ילד. הוא רופא בבית חולים הכי מכובד בישראל, הוא הולך לאיזה פגישה במלון עם שאר הרופאים, הוא מתבייש להביא את הילד שלו, שיראו איזה ילד יצא לו. פני הדור כפני הכלב, תסתכלו על הנוער, תראו על מה אני מדבר. אני לא צריך לספר לכם מה הולך בארץ, כן? שלא לדבר על הסמים והאלכוהול והפשע והאלימות וכל הדברים האחרים, כן? הורגים אנשים על חנייה היום. אין ערך לחיי אדם. כל שעה נרצח בן אדם בישראל. מתי היו כאלה דברים? כל שעה או רוצחים אישה, או רוצחים את ההורים, או שרוצח את הדוד שלו, את אח שלו, תראו את ההיב, זנות, כל פינה, מי יודע מה הולך שם? רק מה שאני שומע זה חלחלה. אז רוב הסיכויים שהילד נולד, הסטטיסטיקה מראה שיצא ממנו איזה פושטק, שעוד מעט יזרוק אותך לרחוב, ייתן לך מכות ויקח לך את האוטו בליל שבת, בדרך לדיסקו. אז מה אתה אומר? מה המזל טוב? מה המזל טוב? צריכים לעשות יום תפילות לאותו אדם. מי יודע מה נולד לו עכשיו? שעשיו נולד, לא אמרו ליצחק מזל טוב? לא עשו מסיבה, לא הביאו עוגות? גם כן עשו. אם היו יודעים שיצא ממנו עשיו, היו אומרים, משתתפים בצערך? בכלל, אני אומר, סטטיסטיקה זה מה שנקרא באנגלית Game of Numbers. Game of Numbers. זה משחק, מה זה משחק? זה סטטיסטיקה. יודעים, היום באינשורנס, איך יודעים על כל גיל כמה לחייב את האדם? הם יודעים בדיוק, גיל 25 כמה מתים, גיל 30 כמה מתים, גיל 40 כמה מתים, הכל הם יודעים. זה מחשב, לא צריכים, נכון שיש חריגות מהסטטיסטיקה. לכל כלל יש יוצא מן הכלל, אבל הוא נעלם בכלל. על כל מיליון יש כמה סטיות, זה מתגמד, לא מרגישים את זה. הם לא יכולים לעולם להפסיד מהאינשורנס עצמו. הם מפסידים בריל אסטייט, בהשקעות שהם עושים, אבל מהאינשורנס עצמו לעולם אפשר להפסיד. כי הכל מתוכנן בצורה כזאת, שאני לוקח מ-1,000 אנשים, עם 10 מהם אני אוכל אותה, ו-990 אני מרוויח קבוע, והם תמיד מכסים את המיעוט. וככה זה עובד. יש להם כבר את הסטטיסטיקות מראש, הם יודעים הכל. יודעים במעשנים, יודעים בלא מעשנים, יודעים בסקרת, הכל יש להם מספרים. זה מדע מדויק. ממש מדהים. אז היום לאורך הנסיבות, למה שאנחנו רואים היום בעולם, בכלל אני לא בטוח שמותר להגיד לאדם מזל טוב על הילד הזה. אולי זה מזל רע בא לו לחיים. נכון, מאחלים לו שיהיה טוב. אנחנו החרדים אומרים שתזכה לגדלו לתורה, לחופה ולמעשים טובים. זה באמת מה שצריכים להגיד. זאת אומרת, בהנחה והילד הזה זה נשמה לא כל כך טובה. אז מאחלים לו שהוא יצליח לבצע את מה שמוטל עליו. אבל לאורך הנסיבות, זה צריך נס גדול שהילדים האלה יגדלו בדרך האמת. תראו את הילדים של היום. ילדים חרדים. זה אותם ילדים חרדים שהיו לפני 20 שנה? היום ילד חרדי, מה מעניין אותו? איזה עניבה יהיה לו? איזה פירמה הכובע שלו? איזה פירמה הג'קט שלו לעומת החברים שלו? חצי מהם כל היום משחקים במשחקים האלו. כזה ויש כזה ו$300 ו$500 יצא. מפונקים, לא עוזרים בבית, לא מעריכים שום דבר. מי בכלל צריך לגדל כאלה ילדים? מי? בגיל 16 מסתובב כבר עם הג'קט תלוי, הולך ב-10 להתפלל, מעשן סיגריות ברחוב. כן, אני במו עיניי ראיתי השבוע מונסי. מונסי זה כבר, אם מונסי נפלה, אז גמרנו, אין תקווה בכלל. כבר זה מקום של חרדים, כל העיר חרדית. ראיתי בתפילת מנחה, בחור בן 14 אולי, אפילו לא, 13 לדעתי. ממש טרי אחרי בר מצווה. עומד בפתח של בית הכנסת ענק, שבאים המון אנשים להתפלל של המנחה בצהריים, מעשן סיגריה. בא איזה רב, כל מי שבא לא רוצה להתעסק איתו. אומרים, עושים חשבון, אם הפרחח הזה עומד שם בכזאת צורה, אני רק אסתבך אם אני אעיר לו. אבל בא איזה צדיק אחד שכאב לו, ואמר לו, put the cigarettes off. You're making big חילול השם, אתה עושה חילול השם, מה אתה עומד פה עם הסיגריה? לך תתחבא, תעשן. מה ענה לו? האדם כזה, מה היה צריך לעשות? I'm sorry, כבוד הרב, you're right, okay, won't happen again. נכון? זה הילד עשה תשובה. טעה, העירו לו, ביקש סליחה, נו, הקדוש ברוך הוא אוהב כאלה שמודים על האמת. אמר לו, mind your own business. ככה.
ואחרי שאמר לו mind your own business, 5 דקות לאחר מכן מה אני מוצא? שהילד הזה שליח ציבור במנחה. זה לא פייר. נתנו לו להיות שליח ציבור, הגבאי שם. מה? אז הגבאי גם כן מטומטם, לא רק הילד, שכבר הגבאי גם לא יודע להבדיל בין טוב לרע. נותן לפרוחה פושטה כזה להיות שליח ציבור. נו, איך התפילה שלנו עכשיו נראית בשמיים. אתם מבינים? זה המציאות של הדור הזה. ומה, אני מוכן להתערב שאבא של הילד הזה זה אחד שיודע הרבה תורה. בטוח. רוב האנשים במון שיודעים תורה, גדלו בישיבות, הולכים ללמוד. אז מה קורה? יש גמרא מבהילה. מה הגמרא אומרת? תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. לא רק זה, כתוב שתלמיד חכם שלא הולך בדרך ישרה, לא שהוא עושה עבירות, זה רשע, שהוא הולך בדרך הכלכלה. מה פירוש? תחמן, לא גנב, אבל לא 100% ישר, לא חס וחלילה ליצן שכל היום מתבדח, אבל יודעים, ג'וקר קצת, לא רציני, תופס הכל חפיף. אסור ללמוד ממנו תורה, כתוב. הלכה בשולחן ארוך. לפעמים בן אדם בא להרצאה של איזה רב, לומד ממנו, רק הוא רקוב מבפנים בדעות שלו. יש לו דעות של כפירה ועבודה זרה, ואנשים שופטים אותו לפי אורך הזקן והכובע. הם לא יודעים שמבפנים הוא רקוב כמו בלעם. ובסוף הוא מזיק להם לנשמה שלהם. לא סתם הרבה פעמים תלמידים יוצאים רעים מאוד, בגלל שהם למדו מאנשים לא הגונים תורה. אנשים פרוצים, אנשים שהם גנבים, אנשים שאין להם אמונה בהשם, פוליטיקאים עלובים שכל היום מלכלכים ומחפשים שיעשו עליהם כתבות בעיתונים. עד כדי כך שהיה איזה רב, הוא ברוך השם חזר בתשובה, שהוא סיפר על עצמו. אם הוא לא היה מספר על עצמו אז אסור היה להגיד את זה. אני בכל מקרה לא אגיד את שמו. הוא סיפר באחד ההרצאות שלו שהוא היה, הייתה לו מחלת נפש מסוג מסוים. מה הייתה המחלת נפש שלו? שהוא היה הרי רב שמלמד תלמידים, והתלמידים האלה היו בגיל ההתבגרות, והם בסוף היו מגיעים לחתונה, מתחתנים. אז הוא היה מוזמן לחתונות, והוא היה עני. הרבנים בארץ שמלמדים בישיבות, הם לא בדיוק עשירים, כן, הם בקושי שורדים. במיוחד עכשיו הם כבר 10 חודשים לא קיבלו משכורת. חלל מסכנים. אבל אפילו בימים טובים יותר, אף אחד לא חשד בהם שהם עשירים, כן? אז הוא אומר שכל פעם שהזמינו אותו לחתונה, הרבה פעמים לא היה לו טרמפ, לפעמים היה טרמפ, הרבה פעמים הוא היה צריך להגיע בכוחות עצמו, ולפעמים זה היה באולם שאין אוטובוס לשם, בשעות כאלה, צריך לנסוע במונית. הוא אומר, אני, אני המרוד, הייתי נוסע לכל חתונה שמזמינים אותי במונית ספשייל, לא בגלל שהייתי כזה צדיק שאני רוצה לקיים מצוות הכנסת קלה או לשמח חתן וקלה, לא. למה הייתי נוסע? בשביל 10 דקות כבוד שהייתי מקבל בכל חופה שקוראים את שמי במיקרופון. כבוד הרב הגאון הגדול מוזמן לברכה ראשונה בחופה, וכל העולם, 500 איש רואים מי זה הרב הזה שמדברים עליו. על 10 דקות כבוד הזה שהייתי מקבל, זה היה מאכיל אותי לכל השבוע. שומעים? בן אדם מוכן. אני מרוד, אתם יודעים כמה עונה מונית ספשייל בישראל, לא צריך לספר לך, מי יודע, אולי זה יומיים עבודה שלו, רק בשביל 10 דקות כבוד. עד שהוא ברוך השם עשה תשובה, הבין שזה הכל הבל. איך בא איזה רב, איזה אדמור אשכנזי לחכם בן ציון אבא שאול, התחיל לשבח אותו, והוא הגיע לו כל שבח, אני אומר לכם, כל שבח שהאדמור הזה שיבח אותו היה אמת. הענב הגדול, הגאון האדיר, חוצב ערים, התחיל לשבח אותו. הרב בן ציון בשתי שניות אמר לו, עזוב, עזוב, שטויות, הכל שטויות. זה לא משנה מה יגידו עליי בעולם הזה. השאלה מה יגידו עליי שם. פה הכל הבל במילא, הכל שקר. היום בדור הזה, שרוצים לקבוע מי תלמיד חכם גדול, יש את הגבוהים, יש את הרב קניבסקי, הרב אלישי, הרב עובדיה, ועוד כמה גדולים, שזה אין עוררין, כולם יודעים שהם גדולים. כבר הוכיחו את עצמם מעל ומעבר. אבל הדור החדש של הרבנים, איך קובעים מי רב גדול ומי לא ברוב המקרים היום? לא לפי התורה שלהם, לא לפי המידות שלהם. לפי מה?
לפי כמה פעמים הם מוזכרים בעיתונים החרדים. יש לו חבר עיתונאי, הוא רואה אותו שהוא קצת דרשן טוב, הוא קצת יודע תורה בישיבה, הוא החליט לגדל אותו. והיא אחר הדברים האלה, המלך החשברוש גידל את אמן. היה אמן רוחץ סוסים. היה לו איזה מקצוע בזוי, אני כבר לא זוכר מה זה היה אפילו. משהו בזוי הוא היה. לאט לאט הוא נכנס לפוליטיקה. בלן. כן, כן. זה מישהו פשוט מאוד היה. נכנס לפוליטיקה, ביבי נתניהו הכניס להכניס אותו לליכוד. הכניס אותו לליכוד, פתאום נהיה שולט ב-127 מדינות. עבד כי ימלוך, כן? בקיצור, אז העבד כי ימלוך הזה, העבד כי ימלוך הזה, מה קרה איתו? הוא, מתוך שהחבר שלו העיתונאי היה כל כך חפץ בעיקרו, וגם הראש של העיתונאי, מה עובד? יד לוחצת יד, שמור לי ושמור לך. אני אגדיל, אגדל אותך, אתה תהיה חבר שלי, יהיה לך הכרת הטוב אליי, ואני חבר שלך, כיוון שאני רוצה שיגידו שהרב שלי הוא גדול הדור, אני אעשה אותך גדול הדור, תוך חצי שנה בעיתונים, תמונות שלך בכל אירוע, יסדר לך, יכתוב עליך כתבות, במילא רוב העם הם בורים ועמי הארצות, מה הם מבינים בתורה? אז כולם ילכו אחרי האבל ויאבלו, כולם הולכים אחרי הכתבות, כולם, כמו בעולם החילוני, ככה בעולם הדתי. בעולם החילוני מה יודעים על הפוליטיקאים? מה שקוראים עליהם בעיתונים, לא יודעים עליהם את האמת, מה שרואים על המסך, מה יודעים שזה היה שיקור וזה נרקומן וזה גרוש 10 פעמים, לא יודעים, לא הכל מגלים. בכל אופן, אותו דבר פה, אמנם זה לא כזה חמור, כן, אין מה להשוות, זה לא ישווה לזה, אבל עדיין זה חמור מעיני השם, זה דברים חמורים. ואז מה יוצא בסוף? שההוא העיתונאי גידל את אותו רב, ועכשיו הוא בן ביתו, הולך איתו לכל אירוע והכל וכו'. זה המציאות של העולם, של עולם השקר. והרב בן ציון שהיה הענק שבענקים היה בורח מהכבוד. לא הסכים שיקראו לו הרב הגאון, לא הסכים שיביאו לו נהג, שימנו לו מכונית, לא לבש אף פעם כל מיני לבושים וכל מיני תוארים. לא הסכים לעולם. אני מכיר אחד שהציעו לו להיות שר בשס, כששס קיבלו 17 מנדטים, בקושי היו להם 6 אנשים במפלגה. הם לא ידעו את מי למנות, לא היה להם אנשים, הם לא חלמו לקבל אחרי הפרשה של אריה דרעי, שהוא עשה קלטת, אני מאשים וכו'. פתאום כל העם הזדהה איתם, כל המקופחים, הספרדים, הרגישו שהגיעו מים עד נפש, הלכו בחרו לחבר כנסת מזרחי, העיקר כדי למחות על הכיפוח. ואז מה? ומה קרה בסוף? לא ידעו מה לעשות, אז באו לאחד תלמיד חכם, אמרו לו, אנחנו רוצים שתהיה, אתה חריף מאוד, נמנות אותך לשר, יהיה לנו הרבה שרים. אז מה הוא אמר להם? זה הילבון הכי גדול שקיבלתי בחיי. אז אמרו לו, למה? כולם רצים אחרינו, מתים להיות שרים, יהיה לך וולבו, מזכורת, פנסיה לכל החיים, תהיה מפורסם, זה לא סותר, תוכל עדיין ללמוד תורה, לא אומרים לך להפסיק ללמוד, רק תבוא כמה שעות, במילא לכנסת אף אחד לא מופיע, כן? אז הוא אמר להם, אתם ממנים אותי לשבת במושב לצים? אני אשב, אשמע את כל השטויות שהם מדברים שם? זה הרכבות שלכם, של התורה, שאני אשב שם? יש כבר מספיק שרוצים להגיע לשם, תנו להם. מה אתם באים לאחד שרוצה להיות בתורה ובקדושה, רוצים להכניס אותו למושב לצים? הרי הגמרא אמרה, לפני ביאת משיח, בית ועד, מה יקרה בכנסת? בית ועד יהפך לזנות, ככה כתוב. פני הדור כפני הכלב. החוצפה תסגה. כולם יהיו חצופים. ואנשים איך מסתפרים, איך מתנהגים. תדעו לכם, חלק נרחב מהתורה זה גם נימוסים. לפעמים אנשים יודעים הרבה תורה, אבל הם לא יודעים להתנהג. למשל, אדם שהוא בא להתארח אצל משפחה בשבת. הרבה פעמים יושבים בשולחן, שלא לדבר על זה שהבחורי ישיבה שמגיעים לשבתות, אף פעם, כמעט אף פעם, אני מדבר איתכם ניסיון של 15 שנה כבר, אף פעם אחד מהם לא יודע להגיד דבר תורה בשולחן. אף פעם.
תמיד אני פונה לאורחים, נו, אולי כבודו יגיד דבר תורה, אולי אתה, בוא נגיד שעל כל 10 פעמים, אחד יודע להגיד איזה חצי דקה דבר תורה. פעם, זהו, זה המציאות. אף אחד לא מכין שום דבר תורה. רק בא, רוצים לשמוע מהמערך. בסדר, נו, לא סוף העולם. אחר כך יש אחד שהוא קצת מנוזל, לעיני כולם, פתאום כולם שומעים את הנשיפות של הפיל. מקנח את האף שלו, ככה קולות, ולא יוצא, וככה, ולעיני כולם, בשולחן. אחר כך הוא שם את זה גם על השולחן, כמובן. יושב בשולחן, אז הוא שם פתאום הרוימות של טישו. כמובן, הוא אחר כך יזרוק את זה. בינתיים נגרם חילול השם נוראי. במיוחד אם יש שם איזה חילונים, האוניברסיטה, איזה יפה נפש, שהוא מרגיש שהם מנומסים, והוא רואה אותו ככה עם הזקן שלו והפאות. העיקר הוא גידל פאות עד הרצפה, איזה חילול השם, איזה בושות. גם אצל בחורות דתיות, זה לא רק אצל בחורים, כן? אחר כך, איך יושבים בשולחן? איך מכניסים את המזלג שלהם לצלחת הראשית? אחרי שזה היה בפה שלהם. למרות שהמערכת שכחה להביא מזלגות או כפיות לסלטים או משהו, אז לא יכלו להתאפק. אז כבר לוקחים את הצלחת שלהם ומרימים. ויש אנשים בשולחן שניגלים. זה בושה גדולה. כשגרים ביחד, כמה אנשים אכפת להם מהרומת שלהם, לא לעשות רעש, לא לשים מוזיקה בכל רם, לא לדבר בטלפון ולהבריא על השני. כמה אנשים נוסעים באוטובוס, וכל האוטובוס צריך לשמוע את השיחות טלפון שלו, וכל שנייה הטלפון שלו מצלצל, והוא מפריע קבוע בהרצאות. ויש כאלה חוצפנים, שפעם, פעמיים הטלפון שלהם מצלצל בהרצאה, והם לא מחבים אותו. משאירים אותו, וכל 10 דקות זה מצלצל. לאורך כל ההצעה, חוצפנים שאין דוגמתם, אלה ודאי אין להם חלק לעולם הבא אלה. ודאי, כי הם יותר גרועים מבעלי חיים, האנשים האלה. זה כבר שיעת התרמה. זה הרי במקום של חילונים, מי שיעשה כזה דבר יהיה בזוי בעיני כולם. אז איך יכול להיות שאדם שלומד תורה מסוגל לעשות כזה דבר? זה בושה במדרגה ראשונה, זה ממש מבזה את המרצה בפנים. ולא חשוב מי המרצה, זה יכול להיות סתם בענייני פוליטיקה, לא יודע מה, אני יודע, ספורט, לא יודע מה, סתם, אפילו שטויות. זה לא משנה, אתה בא למקום, אתה מפריע שם לאנשים, וזה ביזיון וחילול השם שאין דוגמתו. אני כבר לא מדבר על גנבים, ועל אלה שמקללים, ועל אלה שמתלבשים לא כמו שצריך, שבאים למקום שצריכים להיראות שם כמו שצריך. למשל, בחורה שהיא מתחילה לחזור בתשובה, והיא עוד היא לא ברמה של צניעות כמו שולחן ארוך. היא עוד רחוקה מלהיות צדקת בלבוש. אז היא מתעצבנת שמאירים לה. אל תגידו לי איך להתלבש, אתם לא קובעים לי פה, זה אני שונא את הכפייה הזאת, מכירים את זה. היא עוד תפקיע על כל ההערות האלה יום אחד. כשהיא תגיע לפני השם, הקדוש ברוך הוא יגיד לה, תראי איך התחצף לרבנית הזאת, ולרב ההוא, ולמרצה הזה, ולשכן, ולחברה שלך. גם על זה הם יצטרכו לפקוט, על זה שהקדוש ברוך הוא שלח להם שליחים להעיר אותם, ולא רק שהם לא קיבלו את המוסר, הם עוד מרדו באנשים האלה. והרי התורה, שלמה המלך, אין סוף פסוקים יש על אחד שאוהב מוסר. כתוב, לעולם אדם יחפש מישהו שיקה בו, שינזוף בו, שלא יש ישבח אותו. מה יוצא לי מהשבחים שלך? אני צריך שתיתן לי על הראש, שתגיד לי כמה אני מצבי לא טוב, תעיר אותי, הרי אני חי בתרדמת. אין אדם רואה נגעי עצמו, אדם חי בשלום עלייך נפשי. כתוב, יש פסוק שאומר שאדם כל היום עושה עבירות, ומה בסוף? גם על השם יזעף ליבו. שבאים ואומרים לו דבר השם, כל כך מעצבן אותו, שזה לא מתאים לו לתוכנית, אז הוא מתחיל לגדף. את מי הוא מגדף? הוא לא יגדף את השם. מה הוא יגיד? אוף, עוד פעם התורה הזאת, עוד פעם צניעות, עוד פעם כשר. עוד פעם שבת, לא יגיד את זה. אז הוא מגדף את המרצה. פנאט, קיצוני, נודניק. בסדר, אתה לא רוצה להיות ברמה, את לא רוצה להיות ברמה, הבחירה היא בידך. מי שמשלם בסוף את המחיר זה את. רק מה? יש דברים שזה לא בידך. זה לא בידך. אם מזמינים אותך בשבת למשפחה חרדית לשולחן, את חייבת להתלבש 100% לפי ההלכה. חייבת. כי אם היית הולכת לבית של מוסלמים, היית מורידה נעליים שם. ואם היית הולכת לאיזה שר קוריאני או איזה חקלאי קוריאני, לאו דווקא איש חשוב, שם מורידים את הנעליים. לא היית מעיזה להיכנס עם נעליים לבית של סיני או יפני או קוריאני. לא יודע סיני, אבל היפנים והקוריאנים, זה סוף העולם אם נכנסת אליהם לבית עם נעליים.
סוף העולם, גמרת אצלם. ויש כל מיני גינונים. כל מקום שהיית הולך, היית מתנהג 100%. אם ככה, מדוע שתבוא לבית של אנשים שומרי תורה ומצוות, תרשה לעצמך לבוא לא בסדר. למה תבוא בלי כיפה? שיצטרכו ללכת לחפש בשבילך כיפה, שבינתיים הילדים שלו הקטנים יראו שבא גוי אליהם הביתה לשבת. למה במוצאי שבת אתה לא יכול להתאפק עוד חצי שעה עד שנכנסת למכונית שלך ונסעת, רק אז אתה מוריד את הכיפה? למה אתה צריך ללכת להחליף בגדים חצי שעה לפני שבת ולצאת מהחדר עם השערות שלך פזור בלי הכיפה וכל ההופעה הגויית הזאת שלך לעיני ילדים כאלה שלא ראו כאלה דברים? זה מינימום של דרך ארץ. זה כבר לא מדובר, אתה לא רוצה, אל תהיה. אבל כשאתה בא למקום של אנשים, אתה חייב לכבד את המקום. ואם יש שכונה ששם מקפידים מאוד על הצניעות, למה אתה מתגרה? חסר מקומות בעולם להיות פרוץ ומופקר? לך לשם, תהיה פרוץ. למה מכל העולם דווקא לשם אתה מתעקש לבוא? למה דווקא שם אתה רוצה לעבור בשבת? זה כבר לא, אמרתי לכם, זה לא שייך לדעת, זה כבר מינימום של דרך ארץ. אותו דבר חרדי. גם חרדי אסור לו לבוא למקום של חילונים ולהתגרות בהם. עם כל מיני סיסמאות ושלטים. עזוב אותם. הוא רוצה לשמוע, תזמין אותו, תן לו דיסט, שלח לו אימייל, לא יודע מה. יש דברים, זה נקרא מינימום של דרך ארץ. שלא לדבר שאוכלים בשולחן, אז משמיעים קולות ומנבלים את הפה. יש אחד הדברים, למשל, שהרבה טועים. הם באים לבית של בעל תשובה, שהיום הוא כבר חרדי מאוד. פתאום ליד הילדים שלו הם שואלים, וזה תמיד אותו טמטום אצל כולם. פתאום שואלים, תגיד, לפני כמה שנים חזרת בתשובה? מי אמר לך שהוא אמר לילדים שלו שהוא בעל תשובה? אולי הוא מתבייש בזה והילדים לא יודעים את זה. הוא לא רוצה שהילדים שלו ירגישו שהאבא שלהם פחות משאר האנשים בכיתה. זה לא הרי כבוד גדול להגיד לילדים שלך, פעם אבא שלך היה רשע גדול. אבא שלך היה גנב ונועף ומחלל שבת. זה לא כך כבוד גדול. נכון שזה כבוד גדול לחזור בתשובה. אבל אחת שהייתה פרוצה ועובדת בבית בושת, היא באה לספר לילד, לילדה שלה, אמא שלך היום רבנית, אבל פעם היא הייתה פרוצה צמרת. עכשיו אתה בא אליה הביתה, הוא שואל אותה בשולחן, תגידי, לפני כמה שנים היית פרוצה? זה בדיוק אותו דבר, רק אין שכל. שאין שכל, אין דאגות. הבנתם? אכן, אני אומר לכם, זה מינימום של דרך ארץ, דרך ארץ זה חלק מהתורה. משפטים על זה ביום הדין. גם בראש השנה, וגם ביום המוות. וזה כל זה הלכות מהתורה דרך אגב. שלא לדבר על לשון הרע ורכילות ולדבר על ההוא ועל ההיא ולהמעיט את ההוא ולגדף את ההוא. כל הדברים האלה שאנשים עושים ולא מרגישים. ליצנות, בדיחות גסות. בעיניו זה לא גס. תחשוב אלף פעמים לפני שאתה מדבר. כל הדברים האלה, למשל מסדרים מיטה. איך יודעים אם אדם הגון או לא? הוא מתארח אצלך שבת, שהוא יוצא והולך, נגיד בוא בבוקר, או שהולך במוצאי שבת, כנס לחדר, תראה איך הוא השאיר את החדר. יש כאלה קולבים על הרצפה, מגבת זרוחה על השטיח, כל המיטה הפוכה, שמיכה אחת ככה, ירד מהכיסוי של הסנדין, ירד, עזבו את זה ככה והלכו. כן? איך יכול להיות? למה אתה לא מסדר? למה אתה לא מקפל? קיבלת ככה, תחזיר ככה. זה, אני אומר לכם, זה אפילו אצל הגויים. תלך לגרמניה, תלך להולנד, כל גוי, כל גוי מהרחוב, הוא מסדר את זה, הוא לא ישאיר את זה ככה. מה, אנחנו יותר גרועים מן? אנחנו לומדים תורה, הולכים לשיעורי מוסר, קוראים רמח"ל, קוראים רמב"ם, בסוף אנחנו יותר גרועים מהם? איך זה ייתכן כזה דבר? זה מה שכתוב, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. כל המטרה של התורה זה לשפר את האדם. לא לגרום לו להישאר בעל חיים כמו שהיה. נכון, כשאדם נולד, אז הוא בא עם כל המידות השליליות שלו מהגלגול שעבר. רואים אצל הילדים, לא כולם אותו דבר, אחד כעסן, אחד קמצן, אחד נדיב, אחד יותר חכם, אחד פחות חכם. כל התכונות האלה זה מטען מהחיים הקודמים. מה שלא הצלחת לתקן, נותנים לך עכשיו צ'אנס בגלגול הזה לתקן. לכן, אי אפשר לשפוט כל אדם אותו דבר, אז יש לו תיקון הרבה יותר קשה. אבל אמרתי, יש דברים שהאדם צריך להבין. כל המטרה של התורה, תורה זה מלשון הוראה. מה זה תורה? תורה זה בא מהוראות, הוראות היצרן. חלק גדול מהתורה, איך מתחתנים, איך מכירים בחורה, איך באים להורים שלה,
איך מתנהגים בשולחן, איך אוכלים, איך מתלבשים, איך הולכים. הלכות ברורות בחז"ל, זה גמרות מפורשות. איך אישה צריכה להיות עם בעלה. הלכות איך מתנהגים בחדרי המיטות, בעל ואשתו. איך, אור, לא אור, סמיכה, הכל כתוב. אין דבר אחד, אין דבר אחד שלא כתוב. שומעים? עוד דברים כתובים, דברים, איך מתנהגים בשירותים? מה כבר יכול להיות בשירותים? עזוב אותי, טוב, תן 10 דקות, תן מנוחה מההלכות. אין כזה דבר, אתה לא בעל חיים. איך מורידים את המכנסיים, עד איפה מגלים, איך, שכל דבר, עם איזה יד, עם היד ההיא, איך מצחצחים שיניים בבוקר, נטילה, כל רגע ורגע, איך קושרים נעליים. יהדות זה לא דת, זה אורח חיים. ולכן, אדם שחושב שהוא רובוט, שהוא בא לנעלע קצת לולב ולעשות קצת מצוות ולהגיד כמה דקלומים, שזה היהדות, הוא טועה. אם רואים אדם שהוא בתהליך של חזרה בתשובה והוא נשאר אותו איציק, אותו מוישי, אותו אבנר, אותה מירי, כמו שהייתה עם עיתונה לאישה וכל שאר הזוהמה שהיה בה, סכנה. גילית את האמת ונשארת אותו דבר? אז מה עשית בזה? ייתכן שהיה עדיף לא לדעת כלום כבר. מילא, היית שוגגת, לא היית יודעת מימינך ומשמאלך. עכשיו שאת יודעת שיש השם, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשייך בספר נכתבים, ואין לה, לא מזיז לך. צניעות? לא בשבילי. איפור? עזוב אותי, לא בשבילי. אני לא שרה עמנו. למה לא? למה את לא שואפת? אם תשאפי להיות שרה, אולי תהיי רבנית בסוף. אם תשאפי להיות רבנית, אולי תהיה חצי רבנית. אם תשאפי להישאר מה שאת, בסוף השם ירחם מה יצא ממך ומהילדות שלך. הכל הולך לפי השאיפות של האדם. אדם שרוצה להיות פרופסור גדול, יכול להיות שהוא יהיה דוקטור. אם הוא לא היה שואף לפרופסור, הוא לא היה מגיע לדוקטור. אם הוא היה שואף רק להיות מורה בכיתה א', אולי הוא יגיע למורה בגנון. אולי הוא יגיע לכיתה א', אבל זהו, כי זו הייתה השאיפה שלו. התורה אומרת, חייב כל אדם לומר מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. שואלים, מה זו היומרנות הזאת? הרי כולנו מבינים שאין לנו סיכוי בחלומות הכי ורודים להגיע לקרסוליים של אברהם, יצחק ויעקב. מה זה פה? נאומי סרק? מה הולך פה? אומרים חז"ל, נכון. מה שלא תעשה אברהם, יצחק ויעקב לא תהיה, גם הלכלוך של הציפורניים שלהם לא תזכה להיות. כשמדברים עם בורא עולם, בורא עולם תורח לבוא לדבר עם אברהם, כל יום בא, מדבר איתו, לך לך, כך, תעשה, תבוא, תלך, אהבתי אותך, אני אשמע בקולך, אם אני אמצא 10 צדיקים, בזכותך אני לא אחריב את סדום, אנשים שהגיעו לכאלה רמות, זה לא... כל התורה מדברת על האנשים האלה, הם נבחרו להיות האנשים שמייצגים את כל האנושות, שהקדוש ברוך הוא דרכה מלמד את האנושות איך לחיות, איך להתקיים, איך להתחתן, איך כל הדברים שלמדנו מהם, כן? 80% מההלכות בא מהגיבורים של התורה, מאברהם, יצחק, יעקב, מנוח, אחר כך זה בא מדוד המלך, מיהושע, המון הלכות למדו מהאנשים האלו. זה לא סתם, כל פעולה שלהם זה הלכה. למה אברהם אמר ככה? מכאן ראיה שכך וכך. למה שרה עשתה ככה? מכאן ראיה שאסור. למה שרה באוהל, במטבח, והיא לא יוצאת לפני האורחים, ראיה שהיא צנועה ואישה כשרה לא יוצאת לפני הגברים. כל דבר ודבר, חסד לומדים מפה, מידת הדין, יעקב, איש האמת, ראשית עונו, שכל הדברים, כל כך הרבה הלכות למדו מהם. אז אנחנו נהיה ברמה שלהם? אלא מה הנקודה? אם תשאף להיות כמותם, אולי תהיה 1% מהם. זה הישג גדול בדור הזה. ואם אין לך שאיפות, לא תגיע לכלום. לאן תגיע? לפני שנסיים, אני אספר לכם מעשה שהיה. היה מעשה שהיה. יש רב אחד שנקרא הלבוש. זה לא השם שלו, זה הכינוי שלו. קראו לו רב מרדכי יפה. הוא כתב שולחן ערוך. רב חשוב מאוד, מהפוסקים החשובים. הספרים שלו בישיבות נמצאים. הוא היה מאוד יפה תואר. היה מרשים, מה שנקרא הנסום. ובכלל, נכון שכתוב שקר החן והבל היופי, אבל אנשים שבאים במגע עם הציבור, זה מתנה משמיים שהם יפים. כי דברים של אדם יפה, ואדם שלבוש יפה, והוא נראה יפה, והוא מסודר ונקי,
נשמעים פי אלף מאדם מוזנח ומכוער. זה ברור. מה הראיה לזה? שיש גמרות מפורשות שמראות שהיופי אצל האדם, הקריזמה שלו, זה מתנה משמיים. הקדוש ברוך הוא תכנן שהאדם הזה ידבר לציבור, אכן הוא נתן לו מעלה שאין אותה לאחרים. אחד שעובד מכונאי רכב, הוא לא מדבר עם ציבור, יהיה יפה, לא יהיה יפה, לא סוף העולם, כן? הוא ימצא שידוך. אחד שבא במגע עם ציבור, הוא צריך ללמד אותם, להשפיע עליהם, אז המראה שלו משפיע מאוד על האנשים. בכל אופן, הוא היה יפה תואר, ויום אחד תפסו אותו הגויים, רצו להתעלל בו. איך היו מתעללים ביהודים אז? אם היו גונבים לו את הכסף, זה כלום. כפרת אבונו, אחרי שנייה חוזר לעניינו, כן? הביאו לו איזה יפיפייה גויה שיעשה איתה עבירה. זו היה תוכנית שלהם. תופסים אותו, הם לא הורגים אותך. הרי זה כתוב שזה נגד שלושת הדברים, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. בקיצור, הוא לא מסכים. עכשיו, הוא גם לא רוצה למות, כן? מה הוא ראה? שבערך כמה מטרים משם יש ביוב. זה מדובר לפני הרבה הרבה שנים, אני חושב יותר מ-200 שנה הסיפור הזה. אז הביוב לא כמו היום, יש צינורות מתחת לאדמה, כל ככה עם לחץ, וזה עובר ומגיע ללא יודע לאן. אז הביוב היה מה שיוצא מהבתים, שופכים את זה בצידי הדרך. אחרי כך שופכים על זה חול, זה מה שהיה הביוב. אז תמיד יש סירחון, כמה מטרים מהעיר יש מקומות של הביוב. הוא ראה שהביוב, התעלת ביוב היא לא רחוק משם. שנייה אחת שהם עזבו אותו לרגע, הוא התחיל לרוץ. לא היו אקדחים אז, כלומר, צריכים להרוג אותו עם חרב, והתחילו לרוץ אחריו, חשבו בורח. מה הוא עשה? כשלא לעשות עבירה, הוא קפץ לתוך הצועה. היה רמות של צועה ושתן, ככה קפץ לבפנים. עכשיו שכולו מלוכלך, נסו לדמיין את המחזה הזה. תלמיד חכם כזה גדול, הלך קפץ בתוך הצועה. אז איכשהו יצא מהצורה, רק ריחו את הריח שלו, ברחו ממנו, אמרו, עזוב, אל תתעסק עם המשוגע הזה, שילך. עזבו אותו. בזכות זה הוא ניצל מהעבירה, בכלל חייו ניצלו בזכות זה. אז הוא יצא, הוא התנקה, הלך לנהר, שטף את עצמו והכל, אז הוא בכה לקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו לקדוש ברוך הוא, אני מתחנן אליך, שתעשה שהדורות שלי, העשרה דורות הבאים אחריי כולם יהיו מכוערים, כי כל מה שקרה לי זה בגלל שנתת לי יופי. עכשיו, אם זה מה שזה הביא אותי לכזה דבר, אני מבקש ממך שכל הצאצאים שלי בעשרה דורות הבאים יהיו מכוערים כולם. איך הסיפור הזה התגלה? בדור לא מזמן, לפני כמה 40-50 שנה, הנכד שלו דור 11 היה גבוה ויפה מאוד. יום אחד היה ביקור הורים בישיבה. מגיעים ההורים לבקר את התלמידים בישיבה, רואים האנשים באירופה שאבא של הגבוה היפה הזה, זה איזה גמד מכוער כזה, שיח חיור. אומרים לו, מי זה? אומר, אבא שלי. אומר, זה אבא שלך? איך יכול להיות כזה דבר? זה לא יכול להיות. תגיד, תגלה את הסוד. אומר להם, כן, כן, זה אבא שלי. אתם רוצים לדעת את הסיפור? אתם רוצים לדעת את הסיפור? אני דור 11 מהכללה שאבא שלי עשה על הדורות שלו, הסבא שלי. והוא דור עשירי. הוא היה עשירי. תראו, מילה של חכם, הוא היה גדול. אז רואים שהקדוש ברוך הוא ראה שהוא עשה כזה מעשה. קפץ, תכלס, בפועל, אם נגיד, היו מכריחים אותו, מקסימום מה היו עושים? לא היו הורגים אותו, או שהיו מקים אותו. רוב המקרים לא היו הורגים אותו על דבר כזה. היו מקים אותו, שוברים לו קצת העצמות, שהוא לא רוצה לעשות את העבירה, וזורקים אותו בצד הכביש. ככה זה היה נגמר. הלך קפץ בתוך הצועה. איזה ביזיון. רק מה? היום בימינו אנשים רצים לחפש את העבירות האלה. לא רק שלא קופצים בצועה. צריכים לחפש את העבירות האלה מהבוקר עד הלילה, הראש שלהם עסוק רק בדברים האלה. אבל אז היו אנשים אחרים. תראו, יש בית כנסת בירושלים, זה נקרא בית יעקב. איפה זה? בשכונת בית ישראל. נפל מפואר מאוד. מה מיוחד בבית כנסת הזה? הוא כל הזמן מלא בלומדים. אתה בא 2 בצהריים, מפוצץ. 3 בלילה, מפוצץ. כל הזמן יושבים לומדים. בבית הכנסת שם יש שלט. שלט בכניסה. מה כתוב בשלט? אומרים ככה,
נבנה ב-30 נפוליאון זהב, שם של המטבע היה נפוליאון, כן? נבנה ב-30 נפוליאון זהב, וזה פלאי, כוונה ניסי, נס, שקרה כזה דבר. מה פירוש השלט? אף אחד לא מבין. שמו שלט, שבית כנסת הזה הוא 200 שנה, מתקופת נפוליאון בנו אותו. 200 שנה הוא עומד שם בירושלים, בית הכנסת הזה. והשלט שם, רשמו אותו בכתב שלפני 200 שנה, תחשבו מה זה. מה הסיפור של בית הכנסת הזה? 50, לא 30, 50 נפוליאון זהב. מה שנגיד בימינו, נגיד $500,000, כן? בערך, על הצורך ההשוואה, כן? לבנות בית כנסת, כן? מה המעשה שהיה? שני תלמידי חכמים צדיקים, ראובן ושמעון. ראובן הלווה לשמעון כסף. סכום 50 נפוליאון זהב. חברים, תלמידי חכמים. בא שמעון, החזיר לו מעטפה עם כל הכסף. בינתיים ראובן היה לומד, ושאנשים היו לומדים, הם היו חזק בתוך הלימוד, לא היה קיים בשבילהם שום דבר. ואיך הבן של הרב עובדיה היה במונסי אתמול סיפר, שאבא שלו היה לומד, אמא שלו הייתה מכינה לו ארוחה שעות. זה היה עומד, והיא הייתה מחממת את זה על פרימוס, לא כמו היום מייקרואב, לוחץ על כפתור, זה מחומם. על פרימוס, שמים, אני יודע, דלק, מדליקים את זה, גזייה כזאת, טיליה, עם נפט. ככה היו מחממים את האוכל, לא היה תנור, לחצן, אלקטרוני, ככה, מעלות, בוחרים, כן, לא היה את כל זה, היה לפני 60-70 שנה, 50 שנה, אני זוכר שהייתי ילד, איזה תנאים היו, לעומת היום, אין מה להשוות בכלל. בקיצור, אז הוא היה לומד כמה שעות על דף אחד ככה, והייתה קוראת לו כל כמה, נגיד, חצי שעה, האוכל התקרר. בכלל לא שומע. הוא בתור ילד גדל עם כזה אבא בבית. לא פלא שהוא נהיה כזה גדול בתורה. הוא כתב את הילקוט יוסף ועוד הרבה ספרים. הוא בעצמו לומד כמעט כל היום. למה? יש לך כזה אבא, אתה גודל, הוא בשבילך גיבור. ככה גדלת, אתה לא יודע מציאות אחרת. בכל אופן, השמעון הזה לבא מרובן 50 נפוליאון זהב. החזיר לו את הכסף, הוא היה עסוק מאוד בסוגיה, הוא לקח את המעטפה, הכניס אותה באחד הספרים, ובזה זה נשכח. כעבור כמה זמן, הוא שואל אותו, עבר הרבה זמן ולא החזרת לי את הכסף. הוא אומר לו, מה איתך? באתי לך ביום כך וכך, נתן לי לך מעטפה. הוא אומר, אני מצטער, אני לא זוכר. לקח אותו לדין תורה, שיפסקו מה לעשות. אמרו לו, אתה צריך להישבע. אם אתה טוען שהחזרת את ההלוואה, אתה צריך לעשות שבועה. זה השמעון הזה כזה צדיק, הוא לא מוכן להישבע בשם השם אפילו על אמת. אומר, אין בעיה, אני אשלם עוד פעם. עוד פעם אני אשלם, וזה סכום אדיר, לא סכום קטן. אומר ראובן, אני לא מוכן לקבל. אם אני קיבלתי, אני לא רוצה להיות הפושע. אומר, אין ברירה, אני להישבע לא אשבע. ואתה טוען שאני חייב לך, אני משלם לך. שילם לו. כעבור כמה חודשים ערב פסח, ראובן מלקט הגמרות שלו, מה הוא מוצא מעטפה בתוך הגמרה? מוציא את הגמרה, את המעטפה, בדיוק הסכום של הכסף, 50 נפוליאון זהב בפנים. הוא רץ בבעלה ערב פסח לשמעון הזה, תמחל לי, מכילה, סליחה, קח בבקשה את הכסף חזרה. מה אומר לו שמעון? הוא אומר לו, אני מצטער. אני מחלתי כבר על הכסף, מה אני עכשיו אקח את זה? מחלתי בלב שלם לך. לא רציתי שתענש בשמיים. מחלתי לך בלב שלם, אני לא יכול עכשיו לקחת, זה סתם, זה גניבה בשבילי. מחלתי על הכסף. מה פתאום? אני לא מוכן, לא, הם רבים עכשיו, של מי הכסף? מגיעים לדין תורה, הרבנים אמרו, כיוון שאתם ככה, פה נבנה, צריכים פה בית כנסת, נבנה בכסף הזה בית הכנסת. הקדוש ברוך הוא ראה משני יהודים כאלה יקרים שרבים למי ייקח את הכסף, אז הוא בירך את הבית הכנסת הזה. 200 שנה הבית הכנסת הזה מלא כל הזמן בלומדי תורה. יש הרבה מקיבים בית כנסת, במיליונים. 3 עכברים לא עוברים שם ביום, מניין אין שם בקושי. למה? באיזה כסף קנו את זה? של חילול שבת, של רמאות, של שקרים בביזנס, של אינשורנס שגנבו מהגויים, של שותף שמרמה את חברו, של איזה חרדי ששמו תמונה שלו בעיתון שהוא לא נותן חימום לגויים, של כספים שגנבו לכל מיני מיסים.
אז הקדוש ברוך הוא הרי רואה כל לבנה ממה היא באה, איך יהיה ברכה. אחר כך מתפלים למה הילדים יוצאים ככה, הם אוכלים אוכל גנוב, מה אתה רוצה, איך הם יהיו חכמים? כל הכסף שאתה גונב בחנות מהקליינטים, הם נותנים לך כסף, הכל גנוב, אתה קונה בזה אוכל, הילדים אוכלים אוכל שאסור להם לאכול. הם נהיים גנבים, מה אתה מצפה? הם נהיים סרסורים, הם נהיים עוברי עבירות, הם לא רוצים ללמוד. אתה מביא להם ספר, הם לא רוצים לפתוח, למה? הספר גנוב. הבית גנוב, המזרון גנוב, הכל גנוב. שלא לדבר על כל הבעיות האחרות שיש. זה הבעיה שלנו היום. חושבים שהתורה זה המלצה באלמה. המלצה. תעשה את הרוויח. לא תעשה, לא נורא. לא מבינים שזה הכל. הכל. צעד אחת אתה זז מהתוכנית, נפל הכל. בניין שלם. סתו באחוז אחד, באיזה קיר אחד, הכל מתמוטט בסוף. למה? זה הבלופרינט, זה התורה. טעות אחת קטנה, טעות גוררת טעות. עזרת השם, יש עוד הרבה מה לדבר על חינוך. צריך להתחנך. כולל אני מדבר יותר לעצמי מאשר לכם. אתכם אני לא מכיר, כמעט אף אחד פה. אבל באופן כללי, כולנו יודעים, אם אנחנו אמיתיים עם עצמנו, כולנו יודעים שכל מה שאמרתי יש בכולנו. אם זה קמצנות, אם זה תקינה, כבוד, אני יודע מה, לשון הרע, כל מיני דברים כאלו, עין צרה, חוסר צניעות, מוח לא נקי, לא שומרים על העיניים, רואים כל מיני תוכניות שאסור לראות, הולכים למקומות שאסור שם לדרוך, עושים חילול השם, שזה עיקר הבעיה, עבירה הכי חמורה, תדעו לכם. כל העבירות אפשר לחפר עליהן בתשובה, חלק מהם צריך איסורים. איסורי קראת בתורה, צריך לסבול הרבה כדי לחפר עליהם. סובלים הרבה בחיים. אבל יש איסור אחד שאפילו הסבל לא מנקה אותו. זה חילול השם. ביישת את שם השם בעולם. ראו, תראה איך הדתיים מתנהגים. תראה איך הוא מתנהג, הוא דתי. נו, זה תלמיד ישיבה זה, בא אליך בשולחן, ככה הוא מתנהג, ככה הוא מדבר. החילול השם הזה, או איך שמתלבש, או איך שהיא לבושה, שלא לדבר על הדתיות המזויפות, שמתלבשות יותר גרוע מדוגמניות במגזינים המלוכלכים, בדורנו יש הרבה כאלה שקוראים לעצמם דתיות, הן המסכנות הכי גדולות, בגלל שלא רק שהן חוטאות, הן חוטאות ומחטיאות את הרבים, ויש עוד מעלה אצלהם, במרכאות, שלא רק שגברים מסתכלים על נשים נשואות, עם כל מיני דברים, איך שהן מתלבשות, הגרוע ביותר הוא, שלוקחים מהם דוגמה איך צריך להיות, וזה הכי גרוע. הכי גרוע. למה? אם אתה יש לך תלמידים, ואתה גיבור בעיני התלמיד שלך, לפחות ליד התלמיד, אל תיתן לו לראות את העבירות שאתה עושה. אם אתה לא מתפלל כמו שצריך, או אני יודע מה, אם נהוג בישיבה להתפלל עם כובע ולבוש כמו בן אדם, לפחות לידו, אל תעשה בושות. אתה רוצה להתפלל בבית שלך איך שאתה לבוש, חצי ערום, לא יודע מה. אבל לפחות האחריות שלך כלפיהם, או ליד הילדים שלך, או דברים, למשל אם אתה שקרן, אם אתה צעקן, אם אתה זה, לפחות לידם אל תעשה. לפחות זה מעלה, שירו שלפחות ליד האחרים, לא רצית גם אותם להחתי. אם אתה עצלן, וקשה לך לקום בבוקר, הרי אתה רואה שבגלל שאתה לא קם, אחרים למדים ממך. אם באים אליך עורכים בשבת, וישנים אצלך, ואתה קם רק בתשע, הלכת להתפלל, מה אומרים הבעלי תשובה? הנה, זה הרב שלנו, זה החזיר אותנו בתשובה, והוא רק קם בתשע. אם ככה מצבנו טוב. 50 שנה הוא יקום ב-10 בגללך. פעם אחת הוא לא יגיד קריאת שמה בזמן. הוא יחיה כמו איזה קובוי, מידנייט קובוי. למה? דוגמה אחת שלילית שנתת לו. ועל הצניעות אותו דבר. באים אלייך לשבת, את הרבנית בשבילם, את בעלת תשובה, את הדודה, את האחות, לא משנה מה את. את, מה שנקרא באנגלית, איך אומרים? גולפיגר, איך אומרים לזה? דמות שמעריצים. אז לומדים ממך. למשל, רואים שכל השבת את לא פותחת תהילים. רק נגמרה ארוחה, הלכת לישון. היא תהיה כמותך כנראה כל החיים שלה בגללך. זה השפעה, מה אתם חושבים? האדם הוא תוצר של הסביבה. ומה אומרים על דינה? למה עשיו אנס את דינה? כי לאה הייתה יצאנית. אם תעבדו מיליון שנה בעבודה של שבירת עמידות, באיסורים, בלימוד, בתהילים, בתחנונים, בצומות, לא תגיעו לאחוז מלאה. מהרמה של לאה, לאה אימנו.
זה אחת האימהות, זה לא צחוק, זה לא איזה בחורה מהשוק באה עכשיו נתנו לה ג'וב באיזה טלנובלה פה. זה מדובר פה על לאה אימנו, מערת המכפלה היא זכתה להיקבר. יצאה, אתם יודעים מה זה הייתה יצנית? יצאה לרחוב. היא הייתה הולכת לרחוב, היא כל הזמן בכתה שלא לא טיפול אצל עשיו. עיני הרקות, הריסים שלה נשרו. תקראו ברשי, אני לא ממציא את התורה. מה? למה נענשה דינה על אמא שלה? שהיה בה, אני יודע, אני בכלל פוחד להגיד את זה. אם רשי לא היה אומר את זה, אני לא הייתי מעיז בכלל להגיד את זה, כן? אבל זה חלק מהתורה, זה חלק אינטגרלי בתורה. על איזה פגם, איזה פגמון קטן. קרה שהבת שלה קרה למה שקרה לא עלינו. אז רואים איך זה הולך. אותו דבר הפוך. אישה שהיא צדקת והיא מתפללת והיא בוכה לילדים שלה, הקדוש ברוך הוא מוציא את הילדים האלה מבאר תחתית. הרבה פעמים רואים ילד, הוא עבוד, בתי ספר, כל מקום נפלט, זורקים אותו, עד שהאימא לא תתחיל לפקוט 100% בדמעות קורות לב, שום דבר לא זז עם הילד, שילמו אלפי דולרים לחודש למורה פרטי. לקחו אותו לישיבות הכי מיוחדות, משלמים פי שלוש שכר לימוד. מה לא? שום דבר לא עוזר. בסוף מה עוזר? האמא מתחילה לפקוט, לוקחת את התהילים, מתחילה לפקוט, בוכה לקדוש ברוך הוא, תציל אותו, תציל אותו, תציל אותו, קדוש ברוך הוא אומר, אכפת לך? גם לי אכפת. למה שלי אכפת אם לך לא אכפת? אותו דבר אחד שבא עכשיו לבקש מהעשיר צדקה. הוא רוצה לחתן את ביתו. אז הוא בא לעשיר, אומר לו, תן לי כסף. אז העשיר אומר לו, למה שאני אעזור לך? הרי לך לא אכפת מהבת שלך. מה אתה מחפש חיים קלים? אם אני אראה שאתה מתאמץ, רץ, עושה בשבילה, אני אעזור לך לעזור לה. אבל אם לך לא אכפת, לי אכפת. את הבעיות שלך אתה מפיל עליי. זה המציאות. אחד בא לרבי מסתמר. אומר לו, כבוד הרב, אני צריך חתן את ביתי, אני צריך 10,000 דולר, עוד 3 שבועות החתונה ואין לי דולר. אומר לו, הרבי מסתמר, הרבי יואל מסתמר מהדור הקודם, הוא היה איש קדוש מאוד. אומר לו, תבוא עוד כמה ימים, אני אראה מה אני יכול לעזור לך. אחרי כמה ימים הוא מופיע, מכניסים אותו, הוא אומר לו, הנה מעטפה, יש בפנים 9,999 דולר. חסר דולר. אומר לו הרבי ליהודי הזה, התאמצתי מאוד, עשיתי כל שביכולתי כדי להשיג בשבילך את כל הסכום. לא הלך. הגעתי עד 9,999, נעצרו התרומות. לא הצלחתי לאסוף את הדולר האחרון, תסלח לי. תמחל לי, תסלח לי. אומר לו ההוא לרב, סליחה כבודו, אין לך מה להתנצל בפניי. הצלת אותי, בזכותך אני חתן את ביתי, תודה, מנשק לו את היד, כולו דמעות של עושר. איכשהו יוצא מהדלת, הגבאי אומר לרב, מה הולך פה? הרי אנחנו יודעים שיש בכספת הרבה יותר מדולר. למה הרב החליט לתת לו 9,999 דולר? מה אמר לו הרב? זה ההבדל בין אדם עם ראש לאדם שיש לו רק ראש אבל ריק. אמר לו, אם הייתי נותן לו 10,000 דולר, איך שהוא היה יוצא בדלת ונכנס למכונית או הולך כמה צעדים, מה היה מתחיל לחשוב? איזה טיפש אני. למה ביקשתי רק 10,000 דולר? בשנייה הוא הביא לי את כל הכסף. הייתי מבקש 30. היה לי גם לקנות לבית וזה ו... הייתי חייב להראות לו שהפכתי עולמות להשיג לו את הכסף, למרות שהיה לנו את הכסף הזה בגמח ויכולתי באותו פגישה כבר לתת לו את זה. רק מה אמרתי לו? תבוא עוד 3 ימים כדי שיחשור שאני מזיע ורץ ודופק בדלתות לאסוף לו את הכסף. למה? שיעריך. מה שבא בקלות לא מעריכים. מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו בדור הזה? כל העשירים עבדו את ממונם, כמעט כולם. כל עשיר שהכרתי, כולם, בלי יוצא מן הכלל. לא רוצה להגיד נהיו רעבים ללחם, אבל חלק מהם יותר גרוע מזה. אנשים שהיינו, אפילו כולנו היינו מקנים בהם, קוראים עליהם בעיתונים, נהפכו לחסרי כל, חייבים לבנקים יותר ממה שיש להם. אתם, הבנות פה, יותר עשירות מהם. למה? אולי יש לכם רק 1,000 דולר חוב. יש להם מיליונים, אז אתם עדיפים. היית מאמינה שהייתי יותר... עשירה מההוא ומההוא, מכל אלה ששומעים עליהם כל היום בחדשות בישראל, כל המיליארדרים נמחקו, חוץ מאולי 1 או 2. איך יכול להיות? הקדוש ברוך הוא התחיל תהליך בעולם
לפני הסוף, אנחנו באחרית הימים, והתורה כבר אמרה, אין בן דוד בא, אלא בדור שתכלה פרוטה מן הכיס, שלא יהיה כבר כלום. למה הקדוש ברוך הוא יהפוך את כולנו לעניים? למה אי אפשר למצוא עבודה עכשיו? למה כל חודש מפטרים באמריקה בערך מיליון אנשים, כל חודש, מכל המפעלים והחברות? למה 40% מהחנויות שאתם רואות פה בעוד שנה הם לא יהיו פה? יהיו פה חנויות נטושות, ריקות, פוסל, פורנט, אף אחד לא יקנה את זה. בתים שעולים פה מיליון, שתי מיליון דולר, ב-50,000 דולר ישיגו עוד שנה, שנתיים. לא יהיה להם קונים, אף אחד לא יהיה לו כסף. יהיה תקופת צנע כזאת, אנשים לא יוכלו לקנות זוג נעליים. ילכו 10 שנים עם אותו זוג נעליים, ידביקו על זה מדבקות וטלאים, כמו שהיה בימים אחרים, הרבה יותר גרוע. למה זה? למה? כי הקדוש ברוך הוא מביא אותנו עכשיו לתקופה כמו שהיה ביציאת מצרים. מה קדם ליציאת מצרים ולקבלת התורה ולכניסה לארץ ישראל? 210 שנים של עבדות, של ביזיונות, של השפלות, של רעב, של עוני, של עבדות. אתה רוצה לצאת מהחושך אל האור, צריך קודם כל שיהיה חושך. אם אין חושך, אתה לא מעריך את האור. זה המציאות. והדרך היחידה שאדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, מתי? שהוא מקבל סתירות. אדם הולך ברחוב, בא איזה מישהו מאחורי גבו, בום, נותן לו מכה. אתם יודעים איך הישראלים אומרים שלום? שעבר לו את עמוד השדרה, אוי, אני הורג אותו. הוא מסתובב, הוא רואה החבר הכי אהוב עליו, שנים הוא לא ראה אותו. אחי, צעקות באמצע הרחוב, חיבוקים. רק שנייה לפני שהוא הסתובב, הוא כמעט הוציא סכין ודקר אותו. כשהוא הסתובב, ראה שזה חברו הטוב, לא רק שלא דקר אותו, חיבוקים, נשיקות, איפה אתה? תבוא לשבת. זה המוסר הסקל של החיים. מי נותן לנו את המכות עכשיו על הגב? חבר ותיק, אבא אהוב, אבינו מלכנו. כל מכה ממי בא ממנו. תסתובב, תראה ממי קיבלת. תשמח. או, באת לקראתי, נתת לי מכה, שלום על הגב. היי, אני פה. אני משגיח עליך, אני מביט בך, אני רואה מה עובר לך בראש כל יום לפני שאת יוצאת מהבית, שאת עומדת מול המראה. איזה תוכניות יש לך, את מי תצודי ברשת שלך היום? אני רואה את זה, שלא תחשבי שאני עיוור, הכל נרשם אצלך בספר, למה תפסידי? את רוצה להיכנס לקטגוריה של מחטיאת הרבים? סד גדול, חוטא ומחטיא, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זהו, זה הלכה, אתה לא יכול לעשות כלום נגד זה. תצעק, תשתולל, לא מתאים לי, זה פרימיטיבי, זו האמת. אין מה לעשות, זו המציאות. אני רוצה לסיים, בעזרת השם, לא יוצא לנו הרבה להיפגש, פעם ב... אבל בקצת, בשעה, שעתיים, אני מנסה כמה שיותר לדחוף, אתם יודעים, כבר באתי עד לפה, אם לא בשבילכם, אם אתם לא מעוניינות, לפחות אולי אלה שירו את זה, זה ייכנס, בסוף זה ייכנס לאיזה אוזן קשבת. אבל אני באמת תקווה שכל אחד ואחד מאיתנו, כן, לא ייתן לדברים להיכנס מפה ולצאת משם, לא כמו הציפור הזאת. 1,000 פעמים מקבלים הרצאות ונשארים אותו דבר. לא. משמיים השקיף השם לראות היש משכיל דורש אל השם. בעיני הקדוש ברוך הוא משכיל, זה לא אחד שגמר אוניברסיטה העברית או הרווארד, זה לא מעניין אותו. זה לא אחד שקורא ומבין באומנות, או אלוף העולם במתמטיקה או בשח. זה לא מעניין אותו. זה לא מיליונר שאשף בעסקים או מומחה בבורסה, לא? ראש ממשלה, לא מעניין את הקדוש ברוך הוא. כקליפת השום בעיניו, ראש ממשלה. מי הוא? שמתי אותו בשביל, אני שמתי אותו. מה? על מה הוא מתרברב? מה מעניין את הקדוש ברוך הוא? היש משכיל, מי זה משכיל? יש לו שכל? דורש אל השם. אתה לא דורש אל השם? אתה לא התחלת להיות משכיל אפילו. יש לי תואר שני. בעולם הבא תוכל להיכנס עם התואר שני שלך לאיזה מקום בכלל? בכלל להתייחס אליך. אבא שלי פרופסור באוניברסיטה. אמי יש לה דוקטורט בהרווארד. אני כבר עברתי, יש לי השתלמות ואני מומחה ויש לי ככה ויש לי... מה את מי? תהיה מציאותי, עזוב אותנו מהשטויות האלו. זה בעולם השקר, נותנים לך כבוד על הדברים האלה. באוניברסיטה של הקדוש ברוך הוא זה לא מעניין. לא מעניין אותו איך המבטא שלך, לא מעניין אותו אם אתה מדבר עם חה ואה ועם רש מתגלגלת ואפילו אם אתה אילג.
לא מעניין אותו אם אתה מכוער, או אם אתה גמד, אם אתה רזה, אם אתה שמן. כל הדברים האלה זה רק בעולם השקר מעניין. בסוף אצל הקדוש ברוך הוא מעניין רק דבר אחד. את צדקת או שאת רשעית? זהו. את מחטיאת הרבים או שאת צנועה וחסודה וישרה ונותנת צדקה ולומדת תורה וקוראת תהילים ואישה נאמנה לבעלה ואמא טובה לילדים וכו' וכו'. רשימה היא ארוכה. עבדת על המיטות, על המידות, תיקנת את המידות הרעות, התפטרת מהקנאה, התגברת מעל הגאווה, על העצלות שבך, על כל הדברים הנוראים שעוברים לך בראש כל יום, יצאת מזה, איזהו גיבור הכובש את יצרו, מגיע לך צלש, יעשו לך מסיבה גדולה בשמיים, הזוהר אומר, יוציאו את כל הצדיקים, לכבוד כל יהודי צדיק שמגיע לשמיים עושים מסיבה, יבוא דוד המלך לרקוד לכבודך, אברהם אבינו, משה רבנו, ואם תישארי מי שאת, מי יבוא לקראתך? אולי בלעם, אולי בן גוריון יבוא, יגיד לך, אני בוגר שדה בוקר. זה לא יעזור לך שם. יבוא צ'רצ'יל, יבוא, אני יודע מי, מי, מי הגיבור בשבילך? לא משנה מי. זה לא ישמח. רבותיי, צריכים, אין מה לעשות, זהו זה. זו המציאות, whether you like it or not. זו המציאות, השם קבע חוקים בעולם, אני לא המצאתי את התורה. בעיני השם כתוב, וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. מקום שיש חוסר צניעות, אנחנו שבחו בורח ממך. זהו זה. אני מתפללת, למה השם לא שומע? חודשיים כבר אין עבודה. אם השם ישמע לך, זה לרעתך. למה? את תגיד, הנה. כל מה שאני מתפללת ומבקשת, השם שומע לי. אז מה אני רואה מפה? שלא נורא שאני לא צנועה. לא נורא שאני לא אישה הכי נאמנה לבעלה. לא נורא שאני עצלנית. הכל עובד. אבל שלא עובד, מה אומרים? אוקיי, השם, אני מפשפש במעשיי. מה אתה רוצה ממני? אני צריך לבדוק. וצריך אדם לקבל מוסר מאדם גדול ממנו. יש לך חברה בחדר, את יודעת שהיא יותר צדקת ממך? אני מבקש ממך טובה, כל מה שאני עושה לא בסדר, תגידי לי. לא צריכה להרביץ לי, לצוק עליי. מקסימום, אם את מתביישת ממני, תשאירי לי פתק בתהילים. כך וכך את עושה. אני פעם הייתי שם פתקים לאנשים בישיבה. לא הייתי אומר להם מי זה, כי אחר כך הם היו כועסים. אז הייתי שם להם פתקים בישיבה. והפתקים היו עוזרים. הייתי כותב לבן אדם, אתה כך וכך עושה, כך וכך, זה אסור, זה איך שאתה מדבר אסור, אתה מפריע לרב ההוא בשיעור, אתה מבטל את כולם מתורה, אתה לא בא בזמן התפילה, בגללך אחרים הולכים לישון. חלק מהאנשים תוך זמן קצר התחילו להשתנות. למה? לא היה פה אגו. לא יודעים מי זה. אבל אם היו יודעים שזה החבר שלהם לישיבה, שהוא לא יותר גדול מהם בתורה, לא היו מתייחסים. אבל אדם רוח, אדם פיקח, הוא שומע מכל אחד מוסר. אפילו כלב נובח עליו ברחוב, הוא שואל, למה השם שלח לי את הכלב הזה? למה השם שלח לי את הגוי הזה שירק עליי? הרמב״ם אמר, אני נהייתי הרמב״ם שהייתי באונייה וישכבתי לישון, ובא איזה גוי שתין בפניו. והוא לא עשה כלום. לא קם, לא דקר אותו, לא צעק עליו, לא זרק אותו למים, לא קרא למשטרה. הלך, שטף פנים ונגמר. למה? עשיתי משהו שהשם שלח לי את הגוי הזה. מכל האנשים באונייה דווקא אליי הוא בא. מקרה? השם רצה להגיד לי משהו. עכשיו שעמדתי על עצמי, עליתי עוד מדרגה. יהי רצון בעזרת השם שנתחזק בתורה, ביראת שמיים. אמרתי לכם כבר בהרצאות הקומות, אצל אישה 90% מהתיקון שלה בחיים, במיוחד בדור הזה, זה הצניעות. אם אישה עושה כמו שצריך צניעות ושבת, היא כבר ב-90%. היא במדרגה גבוהה מאוד, יותר ממני פי אלף. יותר מכל דרשן שאתם מכירות. צניעות ושבת 100% זה כבר 90%. כל השאר ביחד זה 10%. קל. ברכות, זה, קצת צדקה. לא מצפים ממכם להחזיק ישיבות. כל אדם, הקדוש ברוך הוא יודע מה הניסיון שלו. מה שהכי קשה לך בצניעות זה הניסיון שלך. מה הכי קשה לך? זה הניסיון שלה. אבל אני רק מדברת עם חיים ידידים. על זה תעבדי. קשה. מתאמצים. מה הכי קשה לך? הרומנים. אני אוהב את הרומנים. על זה תעבדי. ואין לו לעשות. נכשלים ועוד פעם קמים ונכשלים. וזהו, זה המציאות. תודה רבה. לילה טוב. כל טוב.